שלום לכולם, שבוע טוב ומבורך. אנחנו נתחיל בסדרת שיעורים של מבוא לחוכמת הקבלה, קורס קבלה למתחיל, יסודות בלימוד חוכמת הקבלה. הקורס יתבסס באופן כללי על מאמר מתוך הספר מתן תורה של בעל הסולם, על מהות חוכמת הקבלה, ונשלב יסודות, כללים, חוקים רוחניים ותובנות שהם בסיס ללימוד הקבלה, הפנימיות וחוכמת האמת, ונשלב, נערבב חלק נקרא, חלק נביא את היסודות, ככה כדי לתת תמונה קצת על חוכמת הקבלה ללומדים. נושאי הקורס יהיו, באופן כללי, נדבר עליהם גם היום מה שנספיק, ובעיקר בסדרת שיעורים שתהיה, נפרוט אותם. אז נושא הקורס יהיה מחשבת הבריאה, בורא ונברא, מבנה הכלי, דלת בחינת דור ישר, תענוג ומכאוב, כלי רוחני וגשמי, עצם והתקללות, השפעה וקבלה, פנימיות וחיצוניות, אמונה ומדע וסוד המראה הגשמית. ויהיה עוד, והעולמות כמובן במה שמסביב, ובעזרת השם נעשה ונצליח ונשתדל להעביר את הדברים בצורה כלילה ונעימה ללומדים, כדי שנוכל ביחד לטעום קצת מחוכמת הקבלה. אז אנחנו נתחיל לקרוא קטע ממהות חוכמת הקבלה, ונסביר. אולי נתחיל בשאלה, למה חוכמת הקבלה נקראת חוכמת הקבלה? משתי סיבות. חוכמה זה האור של מטרת הבריאה, האור שבא לרצון לאושר, שזה מה שהבורא ברא, נדבר בהמשך, נראה מה זה בורא. וקבלה, זה כי צריך לקבל את האור הגדול הזה. אז למרות שתראו שרוב החוכמה עוסקת הרבה פעמים בזה שצריך להשפיע ולתת, היא נקראת על שם התכלית שלה. חוכמה נמדדת על פי תכליתה. לכן אנחנו קוראים לה חוכמת הקבלה על שם התכלית שלה, שזה לקבל את ההטבה השלמה. אבל הרבה מהחוכמה דווקא, שזה נקרא מיטת תלאלה, ונדבר מזה בהמשך, עוסקים המון בתיקון הרצון, בעבודה שבאה ממטה למעלה. אבל עדיין אנחנו קוראים לה דווקא חוכמת הקבלה, ולא חוכמת ההשפעה. היה מתאים לקרוא לה באמת חוכמת ההשפעה, אבל היא נקראת על שם התכלית, כי התכלית לקבל, ואנחנו נראה את זה בהמשך. אז נקרא, בטרם מבוא לבאר את תולדות חוכמת הקבלה, זה מאמר שהוא יגע בו וכו', שכבר דשו ברבים, לא חסר היסטוריה בנושא. מצאתי לנחוץ לבאר מקודם היטב את מהותה של חוכמה זו, אשר לדעתי מעטים אמה יודעים זאת. וכמובן לא ייתכן לדבר מתולדות איזה דבר, בטרם שאנו מכירים את הדבר עצמו. והגם שהידיעה זו היא רחבה ועמוקה מן הים, היות, וזה הידיעה הכי גבוהה שיש במציאות. למה? כי כל חוכמה עוסקת בפרטים מסוימים, למשל ביולוגיה, בביולוגיה, כימיה בכימיה, פיזיקה בפיזיקה, אסטרופיזיקה באסטרופיזיקה, אסטרונומיה באסטרונומיה, חוכמת המזלות במזלות, תורת הקוונטים בחלקיקים העדינים האלמנטריים של החומר, חוכמת המוזיקה, בחוכמת המוזיקה, חוכמת האסטרונומיה, באסטרונומיה, וכן על דרך זה, באופן כללי יש שבע חוכמות חיצוניות, אבל הם מתפרטים גם הרבה, יכולים להתפרט גם ל-7,000 היום, אבל הם רק פרטים, אבל חוכמת הקבלה היא עוסקת
במחשבת הבריאה. זאת אומרת, היא החוכמה הכי גבוהה שכוללת את הכל. זה כמו שמי שעוסק, כמשל, בתורת הקוונטים, ודאי חייב להבין בפיזיקה, הרי איך תעלה לרמה כזאת גבוהה, אם לספור את הפוזים אתה לא יודע. אז תחשבו כמה פרטים יש בדברים כל כך פשוטים, כולל שערה, חוכמת גוף האדם, חוכמה של תא, חוכמה של חיידק, כמה חוכמה עצומה ופרטים אחדותיים ונפרטים, מסובכים ושלובים זה בזה, בדבר כל כך קטן. אז בחוכמה שכוללת את כל החוכמות, שהיא השורש לכל החוכמות, כמה פרטים צריך להיות בה? מיני ים. עם כל זה, אתאמץ בכל כוחי וידיעותיי, שרכשתי לי במקצוע הזה, קורא לזה מקצוע או בן אדם רציני, לבאר ביור מקורי ולהעירו מכל הצדדים, באופן מספיק לכל נפש, להוציא מהם מסקנות נכונות, כמות שהן באמת, מבלי להניח מקום למעיינים להטעות את עצמם, כרגיל מאוד ביון בדברים הללו. כן, כי זה דברים מאוד עדינים, שאפשר לטעות בהם מאוד מאוד בקלות. זה כמו שמי שסופר תפוחים, התחיל להתעסק בפיזיקה קוונטית. ודאי, תעסק בפיזיקה קוונטית, תדע טוב דברים, אבל אתה צריך לדייק, אתה צריך עדינות, אתה צריך לדעת לגשת לדברים. על אחת כמה וחוכמה, וחמה בחוכמת השמיים. אז נשאל את השאלה המפורסמת, נקרא מה בעל הסולם אומר, ונסביר את הנושא, וגם בהמשך נחזור למאמר. על מה סובבת החוכמה? שאלה זו כמובן עולה על כל בר דעת, וכדי לתת תשובה מספקת לשאלה זו, אתן הגדרה נאמנה ומשומרת. כי חוכמה זו היא לא פחות ולא יותר, אלא סדר של שורשים המשתלשלים על דרך קודם ונמשך בחוקים קבועים ומוחלטים, המתחברים וקולים למטרה אחת מאוד נעלה, הנקובה בשם גילוי אלוקותו יתברך לנבריו בעולם הזה. אז נתן לנו הגדרה מדויקת ביותר לחוכמת הקבלה. מה ההגדרה? סדר של שורשים המשתלשלים על דרך קודם ונמשך בחוקים קבועים ומוחלטים המתחברים וקולים למטרה אחת מאוד נעלה הנקובה בשם גילוי אלוקותו יתברך לנבראיו בעולם הזה. אם ככה, כל חוכמה נמדדת ונערכת על פי תכליתה. כמו שאמרנו, חוכמת המוזיקה על פי המוזיקה. חוכמת המשחקים על פי המשחקים. מה המטרה של חוכמת הקבלה? או חוכמת האמת? גילוי אלוקותו יתברך לנבריו בעולם הזה. אם ככה זה החוכמה הכי גבוהה שיש, למה? כי כל ההוויה של המציאות באה כדי לגלות את האלוקות, כדי לגלות את הקשר לשלמות, את הקשר לנצח, את הקשר לבורא. למה העולם הזה נראה הפוך לגמרי? אנחנו נדבר מזה בהמשך. אבל זו המטרה של החוכמה. כל הפרטים בחוכמה באים לבאר את זה. כל המהלכים בחוכמה באים לבאר את זה. האמת שבכל דבר גם זה עובד כך, אפילו בחוכמת הטבע זה עובד כך. רק שם זה ברובד מאוד נמוך. חוכמת הקבלה זה ברובד האמיתי. גם יש עוד עניין מיוחד, שכל החוכמות עוסקות בזמן ומקום מהדר חילוף ותמורה. וחוכמת הקבלה היא היחידה שעושה את זה, גם חוכמת התורה עושה את זה, אבל בצורה כללית. אבל חוכמת הקבלה היא הכי מדויקת לעניין הזה, הכי קולעת למטרה, הכי מפותחת בעניין של גילוי האלוקות מעבר לזמן ומקום מהדר חילוף ותמורה, מעבר לעולם הזה. כל חוכמה, לא משנה כמה גבוהה תהיה, היא עוסקת רק בעולם הזה. אפילו החוכמה של תיקון המידות, היא עוסקת במידות של נפש בהמית, בתחתית עולם העשייה. חוכמה של פיזיקה קוונטית, תורת המתרים, היא עוסקת בפרטים יותר עדינים בחומר הגשמי.
אבל זה עדיין נתון לזמן במקום. זה לא משנה כמה מהר האלקטרון מסתובב. זה עדיין בגשמיות. זה שהוא מסתובב לי, והוא נמצא גם פה וגם פה, בגלל שהוא מסתובב מהר, והמהירות מכסה על ההיעדר, זה לא עוזר לי מבחינה נפשית. אני יכול להרגיש עדיין בדיכאון, אם יש לי פה המון גלידות שעשויים מהרבה אטומים. זה לא עוזר לי. למה? נדבר על זה בהמשך, אבל חוכמת הקבלה היא היחידה, באופן כללי התורה, רק יש בה דרגות, אומן, צומח חיים מדבר, כנגד פשט, רמז, דרש וסוד. אבל חוכמת הקבלה העולה על כולנה, שהיא באמת נקראת גם חוכמת האמת. זה השם המקורי. אבל חוכמת הקבלה זה הלבוש הכי גבוה על חוכמת האמת. אבל גם הגמרא מדברת פנימיות. גם המשנה, מלשון נשמה, מדברת פנימיות עצומה. כל התורה כולה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. רק יש בזה רובדים מה הצינור הכי זך שמעביר באיכות הכי גבוהה את הידע, את החיבור, את האור. אני יכול להשתמש בברזל עם חלודה, אני יכול להשתמש בסיב אופטי, אני יכול להשתמש ביהלום, אני יכול להשתמש בפלסטיק. וזה רק משל כמובן. תחומת הקבלה היא הלבוש הכי גבוה. גם יש סיבה למה הייתה מוסתרת בהרבה דורות, ואנחנו נדבר על זה בהמשך, שניגע בתולדות חוכמת הקבלה. אבל הרעיון הכללי, שזו החוכמה הכי גבוהה שיש. היא הייתה גם מוסתרת הרבה שנים מהעולם, הייתה מגולה רק לצדיקים. למה? כי האנושות לא הייתה עדיין בהתפתחות שהיא ראויה להשתמש בה. רשב"י לא גילה את החוכמה הזאת לדורו, אפילו אריזה לא. בעיקר לדורנו, לדור עקבתא דמשיחא. וגם רואים את זה בעיניים, איך האנושות התפתחה, אפילו מבחינה גשמית, איך נהיה לנו כזה ידע, אינטרנט, מצוסים, פצצות, תורת היחסות, אפילו תורת הגוונטים. זה לא בגלל שהם חכמים כל כך. פשוט האנושות התפתחה, הנפשות התפרטו, בעלי המצאות התרבו, וזה התבטא אפילו בדברים הגשמיים. אנחנו מעבירים ידע דרך אור עכשיו, אור גשמי, אבל דרך אור, במהירות האור, פחות או יותר, חלקי מקדם שבירה של הסיבים האופטיים. מי היה מאמין לפני 300 שנה דבר כזה? תראו כמה התפתחנו. זה רק איזה סימן להתפתחות הנפשית. יכול להיות לי את הדרכים להגיע לכל העולם, ואני מרגיש ריק ובודד. כי החיבור הוא רוחני, הוא לא גשמי. אבל זה רק איזה סמל. לכן, חוכמת הקבלה היא היחידה שמתעסקת מעבר לזמן במקום מהדרך חילוף ותמורה. וזה הייחודיות הכי גבוהה שלה. ויותר מזה, היא עושה את זה בצורה הכי גבוהה שקיימת. היא השורש לכל החוכמות. וכשלומדים רואים את זה. רואים איך הפיזיקה מסתדרת על פי הקבלה. איך תורת הקוונטים מסתדרת על פי הקבלה. איך כל חוכמות כפופות אליה, כבן אל מולידו. איך הוא אמר? סדר של שורשים. המשתלשלים על דרך קודם ונמשך. למה על דרך קודם ונמשך? מה זה קודם ונמשך? סיבה ותוצאה, עילה ועלול, חוקים של לוגיקה. מדע אם תרצו. אבל זה מדע שהוא נביאה של האמונה. מה זאת אומרת? זה פרטים שיש להם כלל, זה לא פרטים בלי כלל. זה כל הרעיון של סיבה ותוצאה, עילה ועלול, זה אומר שיש תהליך. אם יש תהליך, זה אומר שיש מי שמוליך את התהליך, מי שהתחיל את התהליך, מי שברא או יצר את התהליך, מי שמשגיח על התהליך. כמו המשל הזה עם יש הרבה משלים כאלה, אבל נגיד ניוטון בנה איזה מודל אסטרונומי, ובא אליו איזה אחד, אמר לו, וואו, איזה יופי, איך עשית את זה? אומר, לא עשיתי את זה, זה פתאום נהיה פה. אמר, איך, מה, יש פה שמש, כוכבים, כל כך מסדר, איך זה נהיה? אומר, באמת, זה נהיה פתאום. אומר, אני לא מאמין לך. אמר, אם אתה לא מאמין לזה, איך אתה מאמין, או איך אתה לא מאמין, שהשמש הסתדרה לבד, שהגלקסיות הסתדרו לבד. על אחד כמה וכמה בדברים הרוחניים. הרקיעות והתפיסה שלנו היא של הסתרה ונפרדות, וזה נדבר בסוד המראה הגשמית, אז אנחנו לא רואים את התמונה, אנחנו לא רואים את האמת, ולא רואים את ההשגחה. עם כל הגילויים של המדע, לא הגיוני שהוא לא מוצא את הבורא. אבל הוא לא מוצא את הבורא, למה? כי הוא לא מחפש נכון. את הבורא מחפשים עם נשמה. אבל אנחנו נדבר על כל זה בהמשך. לכן, חוכמת הקבלה היא החוכמה הכי גבוהה שיש, כי היא עוסקת בצורה הכי גבוהה
בצורות הרוחניות, בחומרים הרוחניים, מעבר לזמן ומקום, וכשמבינים את זה, מבינים הכל, כל דבר ודבר. רק מה? יש עניין שאין לנו עניין, באופן רגיל, להבין את חכמת הקבלה כדי להשליך אותה לגשמיות. למה? כי כל החוכמה עוסקת בעולמות הרוחניים שהם מעבר לזמן ובמקום. מה הטעות של רוב האנשים? שהם רוצים את הקבלה כדי להבין אותה בגשמיות. וזה נקרא עבודה זרה. זה אחד הסיפור שחוכמת הקבלה הייתה מוסתרת גם המון שנים. עד שניתנה רשות לגלות את הדברים, בגלל הרבה סיבות שנלמד אותם במקום המתאים. אבל חוכמת הקבלה, כל המטרה שלה להעלות אותנו מעבר לזמן ומקום ולהשיג את הדברים ברוחניות. היא לא באה כדי שנשיג או נלביש אותה בגשמיות. לכן מצד אחד כל החוכמות כלולים בה, כל דבר שתרצו, הכל, אפילו איך האלקטרון רוקד ולמה הוא רוקד ככה ולמה יש חמש חושים ולמה העין בנויה כמו שהיא בנויה ולמה הפה פה ולא פה, והכל חוכמה נפלאה, בהשגחה נפלאה, מתוקנת ונערכת מראש. אבל עם זאת, היא לא באה בשביל העולם הזה בכלל, היא באה בשביל העולם האמת. ונדבר מזה, אבל היא החוכמה הכי משבחת שיש. למה? כי היא כוללת את הכל. וזה הוכחה מרואה את הנולד. כשאני מתעסק בשורש, אז אני רואה את כל התוצאות הנובעות מהשורש. כשאני משיג את הכלל, אני רואה את כל הפרטים. ונדבר מזה במקום. אבל למה זה עניין של קודם ונמשך? היות והנבראים הם מורכבים, היות ויש תהליכים במציאות, נלמד עוד מעט למה, יש סדר מדויק ביותר ממחשבת הבריאה עד לפרבולה האחרונה, שזה תחתית עולם העשייה. לכן זה סדר מדויק ביותר של קודם ונמשך. היות וכדי להגיע בחזרה לשלמות למחשבת הבריאה, אנחנו גם חייבים להלך בדיוק באותו סדר. אבל כל הסדר הזה, בשביל מה הוא בא? בשביל קשר לאלוקות, בשביל קשר בין הבורא לבריאה, בשביל יחד, בשביל אהבה. אבל לא אהבה שתלויה בגוף שחי 70 שנה, אלא אהבת נצח בדבר שהוא מעבר לכל דמיון, עד כדי כך שאנחנו שוכחים בכלל מה זה נצח, מרוב שאנחנו תמונים בתוך ההיעדר. אבל לא נאריך כאן. נלמד את זה, כמו שאמרנו, לפי הסדר. לכן, חוכמת הקבלה היא החוכמה הכי גבוהה שמלמדת אותנו את השגחת הבורא על בריאותיו ואת הדרך להתקשר לבורא. ואגב, להתקשר לכל דבר במציאות, לנבראים, לאהבה, לחיבור, שזה הכל מתנקז ונהרג לדבר אחד, שזה נקרא השוואה צורה דבקות. בבחינת ישראל בורא את הדבקות שברוך הוא חדו, ונדבר מזה במקום. את הקטע הבא נלמד בפעם הבאה, ועכשיו נסביר קצת יסודות בלימוד הקבלה, בלימוד הנשמה, כדי שיהיה לנו את הכלים להמשיך להבין את הלימוד ואת כל האינסוף כמעט פרטים שיש כאן, שאי אפשר להעביר אותם על רגל אחת. אבל אנחנו ננסה לתת טעימה, ובעזרת השם, אחרי שיהיה קצת טעימה בדברים, נוכל יותר להתקדם, וכל אחד בקצב שלו גם יוכל להמשיך עם הדברים ולהבין אותם. יסוד א', מחשבת הבריאה. מהי מחשבת הבריאה? מהם הנבראים? שאלה טובה. למה אנחנו קוראים לבורא בורא? יש חוק בחוכמת הקבלה שנקרא שאין תפיסה באור בלי כלי, שכל מה שלא נשיג לא נדעו בשם. למה אם ככה מקובלים קוראים לבורא בורא, או בכלל אנחנו קוראים לו בורא? היות והוא ברא את הבריאה. מה זה הבריאה? זה דבר שהוא חדשותי, שהוא יש מאין, שהוא לא היה והוא פתאום נהיה. מה זה אומר? הבריאה באופן כללי
היא נקראת רצון לקבל הנאה ותענוג. מה זה רצון? רצון זה חיסרון, שחסר לי משהו, שיש לי השתוקקות למשהו, זה לא משנה מה, זה יכול להיות לגלידה, לשניצל, לגלקסיה, אנחנו מדברים על הרעיון המופשט, וזה יכול להתלבש באינסוף דברים כמעט. יש סדר במה זה מתלבש, אבל באופן כללי, נבין את הרעיון. יש כלי, אוקיי? כלי זה אומר שהוא משתוקק למשהו, שחסר לו משהו, שהוא תאב למשהו, והמילוי של הכלי גורם לי תענוג, גורם לי עושר. אוקיי? אז יש את הכלי ויש את השפע שממלא את הכלי. יש גם את השפע שנותן את הרגש הכלי, אבל לא ניכנס לזה כרגע. אם ככה, מה הבורא ברא? למה אנחנו קוראים לו בורא? היות והוא ברא אותנו כדי להטיב לנו. מה הקשר שלנו לבורא, לעצמותו, לשלמות האינסופית שלנו תפיסה בה? רצונו להטיב לנבראיו. למה יש פה יסורים, למה העולם כזה חשוך, בחיצוניות שלו לפחות. נראה בהמשך, אבל אנחנו מדברים על הדברים על פי הסדר הטהור והעליון. והבורא נקרא בורא כי הוא ברא את הבריאה כדי להטיב לנבראיו. בצורה אינסופית, למה? היות והבורא הוא אינסופי, אז הוא גם רוצה להטיב בצורה אינסופית. עכשיו, באופן כללי, שהכלי ריק, הוא מרגיש סבל ויסורים. שהכלי מלא, הוא מרגיש שנה ותענוג, ככה אנחנו בנויים. ממה נתמלא, איך נתמלא, אנחנו נראה בהמשך, אבל זה הרעיון. עכשיו, הבורא, אין בו מציאות של חיסרון, של רצון לקבל. אנחנו אפילו לא יכולים להבין מה זה, כי כל המהות שלנו, כל ההוויה שלנו, היא דרך חיסרון, דרך כלי. והטבע של הבורא, של האור כביכול, זה הפוך לגמרי, כי הטבע שלו הוא שלמות, הוא מילוי, והטבע שלנו הוא חוסר. אבל מה גורם לנו לשלמות, לאושר? יש שתי דברים, שהכלי מלא, ושהכלי בהשוואה צורה עם האור, עם המציל. ונדבר על זה ונרחיב בזה בהמשך. אבל מה שניקח איתנו מפה, שכאשר הכלי שלנו מלא, אנחנו מאושרים. שהוא ריק, אנחנו מרגישים יסורים. למה? כי ככה הבורא ברא אותנו. מה המשמעות של כלי? מה זה כלי ברוחניות? הכלי זה הרצון. כלי ברוחניות זה לא הגוף הגשמי וזה גם לא הכוס הזאת. זה רק משל או דמיון שבא ללמד אותנו איך העולם הפנימי בנוי. מה זה כלי? השתוקקות. עכשיו, הכלי בנוי, אולי נצייר את זה, נסתכל כאן רגע על הציור, אחרי זה נצייר אולי יותר. איך אנחנו מכירים את הבורא? מה חוכמת הקבלה מספרת לנו? ההיכרות הראשונה שלנו עם הבורא, לכן הוא נקרא בורא, זה דרך מחשבת הבריאה. שכל המציאות כולה נמצאת במחשבת הבריאה, שבאופן כללי זה נקרא רצונו להטיב לנבראיו. זה מציאות שנקראת גם הוא שמו אחד, למה? כי הוא, זה מייצג את האור, את האור אינסוף ברוך הוא, את רצונו להטיב לנבראיו, ושמו מייצג את הכלי שהיה תמון שם, במחשבת הבריאה, שצריך לקבל את ההטבה. עכשיו, הבורא ברא את הכלי הזה. למה ברא? כי זה לא היה בו. אין בו מציאות של חיסרון, של רצון לקבל, כי הרי ממי יקבל? עכשיו, זה משהו שקשה לנו להבין. אנחנו גם לא צריכים להבין את זה, כי אנחנו נבראים. ההבנה שלנו מתחילה מהחיסרון ולמטה, מהכלי ולמטה. אנחנו לא יכולים להבין מה זה אור. אנחנו יכולים להבין מהי צורת האור מבחינתנו, ונדבר על זה בהמשך, כי זה נושא עמוק. אבל המציאות הראשונה של הבריאה, של הכלי, זה הייתה אינסוף ברוך הוא. עכשיו, היה תהליך מסוים שהבריאה, וזה היה גם תמון בה, רצתה להיות שותפה לבורא, רצתה לקבל את האור בצורה בחירית ומלאה ולא פסיבית, וזה הסיבה של כל העולמות והצמצומים וכל מה שמסביב, ונדבר על זה בהמשך.
כרגע אני רוצה להתמקד במבנה הכלי. הכלי, שזה מה שנברא, שזה אמרנו חיסרון, למה חיסרון? לאושר, לשלמות, למילוי. מילוי של מה? מילוי של תענוג. זה יכול להיות כבוד, זה יכול להיות מושכלות, זה יכול להיות אהבה, זה יכול להיות מוזיקה. אנחנו רואים שיש כל כך הרבה פרטים במציאות, כמעט אין סוף. היות וההטבה היא אינסופית. כי יש הרבה דרכים למלות את הכלי, ויש גם דרכים מאוד מדויקות, מה מביא אותו לשלמות, מה ממלא אותו. אבל המילוי עצמו, זאת אומרת, יש בזה שתי שלבים. אני כרגע מדבר על מבנה החומר של הכלי. אז מילוי של הכלי גורם לנו עושר, תענוג, זאת אומרת, על ידי השפע. שהשפע ממלא את הכלי, אני ממלא. יש עוד תנאי של השוואת צורה, אבל אנחנו נדבר עליו בהמשך. אז הכלי עצמו הוא מורכב, למה? כי רק הבורא זה דבר שהוא אחדותי. רק הוא אחד. כל שאר הדברים מורכבים. הכלי מורכב מדלת בחינות ושורש, אז זה נקרא גם 10 ספירות. ככה הבורא ברא אותו, היות וזה כמו המבנה, ה-DNA, השלם, המדויק והנכון, לקבל את ההטבה. זה גם, בגלל זה, כל דבר מורכב, אגב, מ-10 ספירות. עד אין קץ. זה המבנה האורגני של החומר הרוחני, וגם של הצורה הרוחנית של כל הבריאה. הכל מסתדר לפי זה, גם האטומים, גם התת-אטומים, גם הקוונטים, הכל עובד לפי זה. יש את המצב של הכתר, שזה כמו שורש לשורש, שזה מייצג את זה שיש משפיע, את רצונו להטיב לנבראיו, את האין סוף. יש את החוכמה, שזה מצב שהאור והכלי באו כאחד. למה? היות ואנחנו תופסים את עצמנו דרך תהליך, התהליך מאפשר לנו להיות שותפים מלאים ולהרגיש שההשתוקקות שייכת לנו. במצב הזה של חוכמה, שכאן גם הרצון לקבל הגדול מצד אחד, אבל זה קבלה פסיבית, למה? כי הרצון הזה הגיע מהכתר, זה כמו עובר בימי אמו. הוא לא מרגיש שזה שלו, זה הפעם הראשונה שהוא בא. ומי נתן לו את הרצון הזה? הכתר, המשפיע. אז יש לו רצון, אבל הוא בטל כנראה בפני אבוקה. למה? כי הוא לא מרגיש שזה שלו, כמו תינוק. למה הוא לא מרגיש שזה שלו? כי זה הכתר נתן לו את זה. כי הבורא נתן לו את זה. בבינה, מה קורה? שזה גם נקרא מודעות. הוא אומר, אני לא רוצה לקבל באופן פסיבי, באופן אוטומטי. אני רוצה להיות כמו הבורא. אני רוצה להיות משפיע. אני מתנגד לרגילות, לדבר האוטומטי שבי. וזה נותן לו מודעות. שורש לבחירה. אז בינה, מה הוא עושה? הוא מוותר על הקבלה, כי הוא רוצה להיות גם משפיע, כמו הבורא. כמו שהבורא משפיע. אבל זה דווקא נותן לו להרגיש את עצמו עוד יותר. לכן, עיקר הכלי גם מתחיל מפה. מבינה. למה? כי פה התנועה הייתה מכתר, מהבורא, שהוא נתן לי את הרצון לקבל כמו עובר. אבל פה אמרתי, אני רוצה להשפיע. אז זה כבר, אני מרגיש את עצמי. זה כמו ילד שאומר לאמא שלו, אמא, אני רוצה לעשות את האוכל. אני רוצה לעשות ככה וככה. לכאורה הוא לא מקבל, שהאמא תעשה לו את האוכל. לכאורה, פה הוא צריך להיות משפיע. למה? כי הוא אומר לאמא, אני רוצה לעשות, אני לא צריך שתתני לי. אז הוא פחות מקבל לכאורה. לכאורה, אבל הוא אומר, אני רוצה. אז אמנם הוא עושה פעולה שונה מהרגילות, מהאוטומט, אבל הוא עושה אותה מצידו. לכן פה דווקא האוביות של הרצון שלו יותר גדולה. לכן פה גם יש לו מודעות. כי הוא דוחה את האוטומט, דוחה את הרגילות. יש אין סוף של דברים לדבר על זה, אני מדבר על זה באופן מאוד מאוד כללי. יש כל כך הרבה לדבר על זה, וכל תלמוד 10 ספירות מדבר על זה, וכל חומת הקבלה. זה ממש בקטנטנה. בהמשך אנחנו נפרוט את הדברים יותר, כי אי אפשר להיכנס פה לכל הדברים.
אז פה זה השורש ל... ממש להרגש העצמי של הנאצל, לכן זה גם נקרא מודעות. אבל זה שורש לרצון להשפיע. למה? כי הוא דחה את הרגילות. עכשיו, כאן, בתפארת, הוא רואה שהוא לא יכול להישאר במצב הזה. למה? כי הוא לא הבורא. זה כמו שתפסיקו לנשום, נגיד, או תיכנסו מתחת למים, לא תוכלו להחזיק הרבה זמן. או שתהיו בחלל, למה? כי זה לא הטבע שלנו. הטבע שלנו זה רצון לקבל. זה רק משהו שאנחנו מתקללים בו. כי זה הטבע האמיתי שלנו, כאן. אבל הוא מצד שני רוצה להידמות למעציל. רוצה להיות גם משפיע. אז הוא מגיע לפשרה הכלי. מה זה לפשרה? הוא מקבל באופן חלקי, קבלה להכרח. ואז מצד אחד נותן לו להיות מקבל, אבל גם נותן לו להיות כמו בין המשפיע. יש לו את שתי הצדדים, לכן זה גם שייך לבחירה ספירת התפארת. ומה קורה במלכות? במצב הזה הוא רואה שאי אפשר להישאר בקבלה להכרח. למה? כי הטבע האמיתי שלו זה לקבל את הכל. ואז הוא מתפתח לבחינה ד', שזה נקרא מלכות, וזה נקרא השתוקקות מלאה. מלכות וחוכמה הן מאוד דומות, רק מה ההבדל? שבחוכמה הרצון לקבל בא מהכתר, מהעליון, מכוח העליון, וכאן בגלל שההתפשטות של האור והסתלקות שלו, והגענו למלכות, שפה היא מרגישה שההשתוקקות באה מצידה, למה? כי פה זה הגיע מצד העליון. התהליך הזה של המעבר בין בינה לתפארת, שכאן היא דוחת הרגילות, מקבלת מודעות, רוצה להשפיע. ופה, זאת אומרת, פה היא מוותרת, מתגברת על הרצון לקבל. וכאן היא מתגברת אפילו על הרצון להשפיע. כי פה היא ביטאה את הרצון להשפיע שקיבלה על ההכרח. וכאן היא חזרה למצב של השתוקקות המלאה שהיה לה פה. רק מה ההבדל בין פה לפה? פה זה היה לה באופן אוטומטי מטעם העליון. ופה בגלל שהיא עברה תהליך היא מרגישה שזה שלה. זה כמו ילד ששלחו אותו מהבית להיות עצמאי. עכשיו הוא מרגיש עצמאי. הוא מרגיש שהשוקקות שלו. למה? כי התהליך עזר לו להרגיש שזה שייך לו. זה באופן מאוד מאוד כללי, ואנחנו נפרוט את הדברים בהמשך. לכן, המורכבות הזאת של הכלי, בעצם, והבורא ברא אותו אגב ככה, שהמורכבות הזאת מובנית בו. המורכבות המיוחדת הזאת של ה-10 ספירות, שבאופן כללי זה דלת בחינות והשורש, הם בעצם, זה תהליך מובנה או מתגלה, תלוי איפה נמצאים, שהוא בעצם בונה את ההשתוקקות המלאה לנברא, לנאצל, והוא מרגיש שההשתוקקות הזאת שלו, שהכלי שייך לו, ושהוא רוצה את ההשתוקקות. כי פה הוא היה כמו עובר, זו קבלה פסיבית, כי הבורא נתן לו את הרצון לקבל. אין את זה לבורא, אבל הבורא נתן לו את זה, כי זה בהכרח כלול במחשבת הבריאה. כי אם הבורא רצה להטיב לנבריו, אז ברגע שמחשבת הבריאה עלתה, אז היא חייבת שיהיה גם מי שיקבל את ההטבה, שזה הרצון לקבל, הנברא, הבריאה באופן כללי. אבל זה הבורא נתן לה את הרצון, היא לא מרגישה שזה זו שאלה. אבל שהיא עברה את התהליך של התפשטות האור והסתלקותו, אז היא מרגישה שזה שאלה. עכשיו נעבור רגע על עוד דבר. אז הכלי שהבורא ברא מורכב מדלת בחינות. כתר, שזה כמו מה שבין המעציל לנאצל, שזה מה שמגשר בין הבורא לבריאה, שזה שורש דו שורש. כמו האור אם תרצו, הדבר הכי מופשט. יש את חוכמה, שזה מייצא קבלה פסיבית, וזה גם נותן למלכות שהיא הכלי לדעת מה לבקש, למה? כי אם לא היית אמון בחוכמה, איך היא תדע מה היא רוצה? כי כלי, מה זה אומר? שחסר לו. אבל איך הוא ידע מה חסר לו? מאיפה הוא יודע? בזכות החוכמה שקיימת בו. זה כמו תת המודע שבנו, שגורם לנו לרצות הרבה דברים, שאנחנו אפילו לא זוכרים למה.
אבל תמון בנו לרצות אותם. במקור הכל היה תמון בחוכמה, באינסוף. עכשיו בינה, היא נותנת לי את הרצון להשפיע, את כוח החסדים. נקרא גם התגברות האלף, זה נותן לי הרגש עצמי, למה? כי ברגע שאני דוחה את, את מה שבא מלמעלה, אז היא מרגיש את עצמי. זה כמו ילד אומר לי, אמא, אמא, אני מחליט מה אני רוצה לאכול, אל תתני לי מה לאכול. אני, אז מצד אחד, לכאורה הוא לא מקבל, למה? הוא כבר לא פסיבי. הוא פחות מקבל, למה? כי הוא דוחה את מה שהאמא נותנת לו. אבל מצד שני הוא אומר, אני דוחה, הוא מתחיל להרגיש את עצמו. לכן זה בחינה יותר למטה. כי זה נמדד על פי העוביות והמודעות של הכלי. עכשיו כאן, זה עוד יותר, למה? כי פה הוא חוזר לקבל מתוך סוג של בחירה, למה? כי פה הוא ויתר על הרצון לקבל ועכשיו הוא החזיר את הרצון לקבל. רק הוא עושה את זה על ההכרח, למה? כי הוא עדיין רוצה להחזיק ברצון להשפיע, בחסדים שהוא רצה. אחרי זה נקרא חסדים בהערת חוכמה. נותן לו גם אפשרות בחירה, למה? כי יש לו את שתי הצדדים, גם את צד הבורא והנברא, צד הקבלה וההשפעה. וכאן, כל התהליך הזה יצר בו השתוקקות מלאה. שזה נקרא רצון לקבל, בעל מנת לקבל. זה נקרא התגברות ב', שזה ספירת המלכות, וזה השתוקקות מלאה, למה? כי עכשיו אני מרגיש שאני רוצה, אני רעב, אני משתוקק, למה? כי גם טעמתי מהאורות הקיימים. זה כמו החברות מזרונים שעושים פרסומת, תנסה את המזרון. או תנסה את המכשיר הזה לשבוע. ולאחרי שתנסה אותו, הם יודעים שתרצה אותו. למה? כי האור בונה בכלי השתוקקות, אפילו שהוא לא מרגיש אותה. כשהאור והכלי באים כאחד, אני לא מרגיש את ההשתוקקות עדיין. אבל עכשיו שהאור הסתלק ממני, שזה התהליך של בינה ותפארת, פה אני כבר מרגיש את ההשתוקקות. אני לא מרגיש את החיסרון של יד ימין שלי. אבל אם אני אקשור אותה, אם יקחו לי אותה, כמה אני ארגיש את החיסרון? אני לא מרגיש את החיסרון של הלבלה והכבד שלי, שיעבדו טוב, אבל אם חלילה יקרה לי משהו טיפה להם, אני ארגיש מאוד את החיסרון. שיש דברים שנתנו לנו באופן רגיל, אוטומטי מלמעלה, שאנחנו לא צריכים להתעסק איתם, להרגיש את החיסרון שלהם. זה פועל באופן אוטומטי מלמעלה. אבל בשאר הדברים האנושיים, אנחנו חייבים לעבור את התהליך. לכן, אני מקווה שזה לא מסובך מדי, אבל אנחנו חייבים להבין את היסודות האלה כדי להבין את הלימוד. אז הבורא ברא את הכלי. הכלי זה נקרא רצון לקבל ענה ותענוג. מילוי של חיסרון, מילוי של שפע זה תענוג מבחינתנו. עכשיו, יש המון חסרונות שאנחנו לא מכירים, כי אנחנו נמצאים בעולם האשליה, בעולם הזה, ואנחנו נדבר על זה בהמשך. אבל הרצונות הרוחניים עצמם, הכלים שהבורא ברא, זה כלים אינסופיים, כלים מאוד מאוד גבוהים. זה כמו אם נשווה את האהבה חיצונית לאהבה. אין בכלל מה להשוות את ההבדל ברמת ההרגש, ברמת התענוג. עכשיו, אם ניקח את זה למשהו נפשי יותר או פסיכולוגי, מה זה מילוי של כלי? רגש. חסר לי משהו, אני משתוקק למשהו, ושזה מתמלא לי, אני מתרגש. אני מתפעל, אני מתמלא נפשית. וזה כמו דוגמה למילוי של כלי נפשי. אם שתיתי קפה, הייתי צמא, אז זה גם מילוי של כלי, אבל מילוי של כלי מאוד מאוד נמוך, מאוד מאוד חיצוני. אבל כמו שיש בגוף הגשמי, בעולם הזה כאילו כלים, שזה רק כלים מדומים, וצריך להשתמש בהם, נדבר על כך בהמשך, ויש כלים רוחניים שצריך לגלות אותם ולהשתמש בהם. והם בעיקר מה שהבורא ברא, לא את העולם הזה. העולם הזה הוא רק סימולציה שמשתמשים בה, ונדבר על זה בזמן, במקום המתאים. עכשיו, אז הכלי הזה הוא מורכב, הבורא ברא אותו ככה. המורכבות נותנת לו את האפשרות להשתוקק באופן מלא ובחירי מצידו. עכשיו, כל דבר בנוי ככה. גם כשאנחנו רוצים לבנות רצון חדש, אנחנו עוברים את התהליך הזה של דלת הבחינות. זה הצופן של המציאות, 10 הספירות. עכשיו, יש עוד הרבה הרבה מה לדבר מזה, ואנחנו נמשיך בשיעור הבא, וכאן ננסה להתמקד ברעיון שרצינו להעביר,
נחזור רגע לסרטוט עוד פעם. הכלי שהבורא ברא הוא בא על דרך יש מאין, בהמשכה בלתי ישרה. למה? כי בבורא אין כלי חס ושלום, אין בו חיסרון. הבריאה היא מחוץ לבורא. הוא נקרא בורא על שם זה שהוא ברא את הנבראים, שברא חיסרון, רצון להיות מאושר. זה משהו פילי שלא נתפס לנו איך קורה דבר כזה פתאום. וגם לעולם לא נבין את זה, כי אנחנו נבראים. התפיסה שלנו מתחילה מהכלי ולמטה. והכלי, גם הבורא נתן לנו, אמנם אין לו את הכלי הזה, אז איך הוא עשה את זה אם אין לו? הרי יש חוק טבע שאומר, אין נותן מה שאין בו. זה חוק במושגים שלנו, הבורא לא נתון לחוקים האלה. מפאת כל יכולתו הוא עשה את זה. אז הכלי בא בהמשכה בלתי ישרה מהבורא, למה? כי אין לו את זה. שהכלי זה החיסרון, מה שאמרנו, אבל השפע, המילוי, התענוג, זה בא, זה מתגלה לנו בהמשכה ישרה, וזה נקרא יש מי יש, למה? כי זה תמיד היה מבחינתנו. השפע, המילוי, השלמות, תמיד היה קיים. אבל דרך הכלים אנחנו מגלים את זה. אז זה עצמותו, שאין לי תפיסה בזה, למה? כי אני נברא. איך אני תופס את עצמותו? דרך מחשבת הבריאה, דרך רצונו להטיב מנבראיו. שזה דבר קסום ומדהים, שהוא ברא אותנו כדי להיות מאושרים. שזה כל מה שאנחנו רוצים כל הזמן. גם אדם חלילה שמתאבד, זה גם כי הוא רוצה להיות מאושר, רק על דרך השלילה הוא בורח מייסורים. הוא אומר, הייסורים הנפשיים, שזה דיכאון, הייסורים הרוחניים כל כך קשים, אז אני מעדיף מוות גשמי חס ושלום, כדי לברוח מייסורים הרוחניים. אני בוחר במוות גשמי כדי לא להתמודד עם מוות רוחני. אבל הוא גם רוצה להיות מאושר, פשוט הוא מאמין שעל ידי שהוא יברח מייסורים ויהיה לו שלוות נפש, ככה הוא ישיג את האושר. אז ודאי שזה מצב לא תקין. אבל הכל נע על פי התענוג והמחוב, על פי הרצון להיות מאושר, שזה מה שהבורא ברא. אז למה אנחנו לא מאושרים? אנחנו סובלים, יש מלחמות, שחיתות, לא נגמר. נדבר על זה בשיעור המתאים. עכשיו, אז צריך להבין ששתי דברים מניעים את הכלי. תענוג ומחאוב. למה? היות והטבע שלנו להיות מלאים ומאושרים, אנחנו תמיד נעים לכיוון הזה. מילוי גורר לנו לתענוג, וכשאנחנו בחיסרון בלי מילוי, זה גורר לנו לסבל. זה באופן בסיסי. יש עוד חוקים, חוק שנקרא השוואה צורה, שנדבר עליו בהמשך. כלי רוחני וגשמי. יש הבדל בין הכלי הרוחני לכלי הגשמי. הכלי הרוחני, הרוחניות, זה כלי שהוא מעבר לזמן ומקום, היעדר חילוף ותמורה. מעבר לנפרדות, מעבר לזמניות. הכלי הגשמי הוא נתון לזמן ומקום, היעדר חילוף ותמורה, נפרדות ונפסדות. למה זה ככה? אנחנו נלמד. אבל קודם כל נבין את ההבדל. זאת אומרת, ההטבה עצמה, השלמות, היא יכולה להתקבל בכלים הרוחניים. לכן העולם הזה נקרא עולם חולף. אבל מה התפקיד שלו? הוא מאפשר לנו להתאמן באופן כללי, והוא מכשיר אותנו לעבוד בהדרגה כדי להשיג את הכלים הרוחניים. אם ייתנו לנו את הכלים הרוחניים בבת אחת, זה כמו לתת לילד להילחם במלחמה, ישר בהקרבי, אי אפשר. אז הגשמיות זה מעין קליפה ששומרת על הפרי, שדרכה אנחנו מתאמנים לאט לאט ובונים את עצמנו. אבל הכלי האמיתי שדיברנו עליו, הוא לא נמצא בעולם הזה. העולם הזה הוא רק מראה, הוא רק דמיון, שבעצם מאפשר לנו להיפגש עם הכלי הפנימי בתוכנו. עכשיו, הכלי עצמו הרוחני הוא מורכב מרצון לקבל ורצון להשפיע. הרצון להשפיע שלו הוא לא כמו הרצון להשפיע של הבורא. זה הרצון להשפיע
שבתוך הרצון לקבל, אבל הכלי שהבורא ברא, יש בו את שתי הצדדים האלה. העצם שלו, הטבע העיקרי שלו, זה רצון לקבל, זה למלות את עצמו. ככה הבורא ברא אותו. אבל יש לו גם צד שהוא רוצה להשפיע. זה צד שהוא נקרא התקללות. למה? כי זה לא הטבע שלו, הטבע העיקרי שלו זה לקבל. עכשיו, למשל, אני יכול ליהנות מלאכול סעודה, או שאני יכול ליהנות מלהכין סעודה למישהו אחר. אז הטבע העיקרי שלי זה דווקא כשאני אוכל את הסעודה, כשאני נהנה. אבל מצד שני, יש בי גם צד, שזה צד שבא לי בהתקללות. שאני יכול ליהנות גם מלעשות מעשה של השפעה. גם מזה אני מתמלא. זה נקרא אור דחסדים. אבל עיקר התענוג האמיתי שלי זה שאני נהנה מקבלה. עכשיו, יש עוד חוק חשוב שצריך להבין אותו. החוק הזה נקרא השוואת צורה. מה זאת אומרת? מה שדיברנו עד עכשיו זה מבנה החומר של הכלי, מבנה ההשתוקקות. אבל בגלל שהיה את התהליך שהבחירה בחרה ביתר דבקות, באהבה, בשותפות עם הבורא, אז הכלי הרגיל שהיה שזה השתוקקות, כמו שהיה באינסוף, הוא לבד כבר לא מספיק. צריך עוד כלי. הכלי הזה נקרא באופן כללי אור חוזר, רצון להשפיע, יראת הרוממות, אהבה כשהוא בונים אותו. ואנחנו נדבר על זה באופן כללי בהמשך. אבל נהיה לנו בעצם דבר חדש. אם אני רק משתוקק, אני לא יכול לקבל את המילוי. אני צריך עוד תנאי. מה התנאי? השוואת הצורה למעציל. מה זה אומר? להשוות את החומר למעציל, אני לא יכול. למה? כי אני נברא. החומר שלי, הטבע שלי, זה להשתוקק לקבל. אני יכול באופן של דמיון, שזה נקרא בינה, באופן של התקללות, במסגרת הרצון לקבל, להיות משפיע. אבל אני גם נהנה מההשפעה הזאת, הכל זה בתוך הרצון לקבל, כי זה מה שנברא. רק אני פועל את הרצון לקבל בצורה חלקית, או בצורה של התקללות, או בצורה של צד הבורא שבי, של הצד הזך שבי שבא מלמעלה יותר, ולא בצד העצמי שלי של ההשתוקקות המלאה. כי יש בי את שתי הקצוות האלה, יש בי את, כמו שיש דלת בחינות, אז הבחינות העליונות יותר, מייצגות יותר את הרצון להשפיע את הצד הזך שבי. למה? כי הם באו לי מלמעלה. כי אני לא מרגיש שהם שלי עדיין. אבל בבחינת דלת, או מהבחינה ג' כבר, אני מרגיש שזה שלי, שם הפרטיות הגדולה שלי. עכשיו, בכלי של ההשתוקקות אמנם, שהוא מורכב גם מרצון להשפיע ורצון לקבל, כמו שאני יכול ליהנות מלאכול סעודה, שאני יכול ליהנות מלעשות ספורט עכשיו, או מפעולה שאני לא מקבל, אלא שאני נותן. אבל זה החומר של הכלי. למשל, זה הקוס, החומר שלה, זה המבנה שלה, באיזה אופן לקבל. אבל בגלל שבחרנו בשותפות ואהבה, זה כבר לא מספיק. אני לא יכול לקבל באופן הזה. אני צריך עוד דבר. מה הדבר הזה? זה נקרא יתר דבקות, השתוות הצורה, אור חוזר. מה זה אומר? שלא מספיק שאני משתוקק, אני צריך להיות גם בהשוואת הצורה למעציל, לבורא. אבל אמרנו שאני נברא, אני לא יכול להיות כמו הבורא. אני אף פעם לא יהיה כמו הבורא. כי אני נברא. נכון. אבל אני לא יכול להיות בחומר שלי, בעצם שלי, ככה הבורא ברא אותי. אבל אני יכול להיות בצורה שבי. למה? זה קצת מושגים עמוקים, אבל אני אנסה להסביר. כי הצורה שלי, החומר שלי, המהות שלי, הרצון לקבל, זה יש מי יש. את זה אני לא יכול לשנות. ככה הבורא ברא אותי. זה לא כמו שתורות המזרח אומרים. אני לא מבטל את הבריאה, אני לא מבטל את הנפרטות. זה מה שנברא.
אני גם לא יכול. אלא מה? אני לוקח את הכלי שנברא יש מאין, ואני נותן לו צורה כמו של האור. מה זה אומר? מה הצורה של האור? מבחינתי, מה הצורה של האור עצמו אני לא יודע, אבל מה הצורה של האור מבחינתי? מי זה האור מבחינתי? השפע שבא אליי בהמשכה ישרה מהמעציל. מה הצורה שלו? שלמות וטוב אינסופי. אבל כרצון לקבל, איך אני חווה את הצורה שלו? כמשפיע. אז אני אומר, אני גם רוצה להיות משפיע כמו האור, כמו המעציל. אבל אני רצון לקבל, איך אני אהיה משפיע? אני עושה טריק, קסם מיוחד. אני משתמש ברצון שלי לקבל, מטעם זה שאני רוצה להשפיע על המעציל. מה זאת אומרת? כמו ילד או בעל שאוכל, כי הוא יודע שזה שהוא אוכל משמח את אשתו. אז אני לוקח את הכלי הרגיל שלי שזה השתוקקות, אבל אני נותן לו צורה חדשה. והצורה הזאת נקראת אהבה, בעל מנת להשפיע, אור חוזר. למה זה נקרא אור חוזר? כי אני מחזיר את הרצון הרגיל שלי, כמו אומר לבורא, אני לא רוצה לקבל רק בגלל השתוקקות. אני רוצה לקבל כדי להיות איתך בקשר, כדי להתקרב אליך. ואז אני מרווח שתי דברים. מה? אני גם נברא, שזה כלי השתוקקות, אבל אני גם שותף, אני גם אוהב כמו הבורא, אני גם משפיע כמו הבורא מבחינתי. אני לא יכול להיות משפיע כמו הבורא בלי רצון לקבל, זה אני לא יודע מה זה. אבל אני יכול להיות כנברא דומה לבורא, שזה דבר הכי גבוה שאני יכול להשיג. ומה הבורא מבחינתי? משפיע לא כדי לקבל לעצמו, בלי סיבה אנוכית, בלי סיבה של אגו או רצון עצמי. אז אותו דבר אני צריך לעשות. אבל זה קשה, זה בית הפכים. איך אני גם יכול מלא רק להשפיע כמו תורות המזרח? זה יותר קל להבין. או כמו האסלאם, אל אקבר, משפיע מנת להשפיע. זה עוד קל להבין. אבל לקבל מנת להשפיע, איך אני יכול? לקבל מנת להשפיע זה לא שאני מקבל כדי לתת, לא. זה אולי מגשר או אמצעי, אבל זה לא נקרא מקבל להשפיע. מקבל להשפיע זה אומר שאני מקבל תענוג עצום, אבל לא כי אני רוצה לקבל אותו, אלא מתוך אהבה. למה? כי אני יודע שזה שאני מקבל, ככה אני משפיע למי שנתן לי. כמו ילד, ילד טוב, לא ילד רע, שהוא מקבל מהאימא, או בעל שמקבל מאשתו, או אישה יותר נכון שמקבלת עם הבעל, לא בשביל התאווה שלה, אלא היא כי יודעת שזה מה שמשמח את הבעל. ומבחינתנו, שמתקיימת מחשבת הבריאה, זה מה שמשמח את המעציל. אז יש לנו פה שני צדדים. אנחנו גם צריכים להחזיק בהשתוקקות שלנו, בעצמיות שלנו, בנפרדות שבנו, שזה נפרדות מצד אחד. למה? כי כשאני אומר אני רוצה לקבל, אז אני נפרד, כי אמרתי אני. והטבע של האור הוא השפעה, הוא פשוט, לא אגו. אבל מצד שני זה מה שהבורא ברא, אנחנו לא אמורים לבטל את זה, אנחנו גם לא צריכים לבטל את זה. זה הבריאה, זה הכלי. אנחנו רק צריכים לעשות לו תיקונים. מה התיקונים? שהחומר הזה יהיה לצורה של האור. אני לא משנה את החומר, אני משנה את הצורה שלו. למשל, דוגמה פסיכולוגית או נפשית, אני עדיין משתמש בהשתוקקות שלי ובתאווה שלי לאכול. אבל למה אני משתמש בה? לא כי אני רוצה לאכול, אלא כי אני רוצה להשפיע על הבורא, כי אני רוצה קשר לבורא. שככה הבורא מבחינתי פועל. למה הוא נותן לי? לא כי הוא רוצה לקבל ממני, כי הוא אוהב אותי, כי הוא רוצה להשפיע לי. אז בעצם על ידי שאני מחזיק את שתי הרובדים האלה בכלי, אז יש לי כלי אמיתי. לכן הכלי של הרצון לקבל לעצמו, שזה מה שהבורא ברא, זה הכלי הראשוני שהבורא נתן לנו, זה הטבע. כמו שהיה באינסוף, במלכות אינסוף, הוא כבר לא מספיק. אני צריך לבנות כלי חדש, זה נקרא אור חוזר. וכל חוכמת הקבלה מלמדת אותנו איך לבנות את הכלי הזה. וכל החוקים במציאות הם בעצם של הכלי הזה. גם בגשמיות, הכל עובד ככה אגב, הכל נמשך מזה. ויש כל כך הרבה מה לדבר, בזה דיברנו באופן מאוד מאוד כללי.
אז זה מבנה הכלי. יש בו את הרצון לקבל ואת הרצון להשפיע. ואנחנו צריכים לרכוש את הכלי, אבל לתקן אותו שיהיה מתוך האהבה, בהשוואה צורה, באור חוזר. עכשיו, ירידת העולמות מאינסוף, אולי נראה את זה בציור, ירידת העולמות מאינסוף, ממחשבת הבריאה, שזה כמו שירדנו מפה לכאן, מה זה מאפשר לנו? להרגיש את הכלי, להרגיש את עצמנו, למה? כי מה זה כלי? חיסרון והשתרקקות לקבל. אבל כל עוד אני במצב שהאור והכלי באים ביחד, אז אני לא מרגיש שהרצון שלי. זה כמו שעובר, כמו שהבורא נתן לי את זה. אז אני חייב לרדת למקום הכי נמוך, הכי רחוק, וכאן אני מרגיש את ההשתוקקות העצמית שלי בצורה הכי גדולה. עכשיו שאני מרגיש את ההשתוקקות העצמית שלי, את הכלי בצורה מלאה, אני יכול להתחיל לתקן אותו, ולטפס בחזרה לאינסוף, שזה פה מחשבת הבריאה, אבל מתוך שותפות, למה? א', כי אני עליתי מצידי, וגם כי תיקנתי את הכלי שיהיה באהבה, כמו שהבורא פועל כלפיי באהבה. אבל עליה וקוץ בה, למה? כי כשאני יורד לפה, אז אני מצד אחד רחוק, מצד אחד אני לא מרגיש את הבורא, אני מרגיש רק את עצמי. וזה באמת מצב לא פשוט, ונדבר על זה. אבל היות ויש בנו נשמה, אז הנשמה תמיד מחברת אותנו לפה. רק מה? אנחנו צריכים לעלות במדרגות. ואתם רואים כסימן יפה, כמו שפעם היה רק את כדור הארץ ולא ראו כמעט כלום, והם גילו שיש אינסוף גלקסיות ואינסוף פרטים במציאות ואינסוף חלקיקים, ויש כל כך כל כך הרבה במציאות, אבל כשאנחנו בתפיסה החיצונית שלנו, אנחנו כאילו לא רואים כלום, אנחנו בתוך איזה קליפה, ואין לנו מושג מה קורה בכלל. אופלה. וזה מצב לא פשוט בכלל. שנייה אחת. ועוד דבר חשוב, האמת שזה הרבה נושאים לשיעור אחד, אבל אני מדבר באופן כללי, ובשיעורים הבאים אני בעצם אקח כל נושא ויפרט אותו. חשוב להבין שבעולם הזה אנחנו, וזה נדבר בשיעור הבא, סוד המראה הגשמית, בעולם הזה הכלים שאנחנו מתעסקים בהם, מה זה כלי רצון? הם מאוד מאוד קטנים. עכשיו, הכלי זה לא הכלי. זה רק דמיון של כלי שמגרה במשהו נפשי. כל המציאות אגב. כי אנחנו רואים שהאדם יכול להיות לו כסף, וכבוד, ואושר, וכל מה שהוא רוצה מבחינה חיצונית, והוא מרגיש בדיכאון ורק. למה? כי הכלי האמיתי הוא בנשמה, הוא בפנימיות, הוא לא בחיצוניות. החיצוניות זה כמו איזה סימולציה שמאפשרת לי להתאמן בהדרגה ולתקן את הפנימיות שבי, וזה הרבה שדות, נלמד את זה במקום שלו. אבל האור לא מתקבל בדבר החיצוני. הדבר החיצוני אגב לא קיים אפילו. זה אשליה, אבל לא ניכנס לזה בשיעור הזה, אלא במקומו. אבל הכלי הוא בנשמה. אז כדי להיות מאושר, כדי להתמלות, אני חייב לקבל בכלי הרוחני. אני לא יכול לקבל בכלי הגשמי ולהיות מלא. זה אף פעם לא קורה ככה. אבל למה אנחנו נמשכים לכלי הגשמי? כי זה מסמל לנו את הכלי הרוחני. וכשאנחנו מגיעים לזה, אנחנו מרגישים ריקים. למה? כי זה לא באמת מה שאנחנו רוצים. ואדם לא רוצה אישה יפה, כי הוא רוצה אישה יפה. הרי גם היופי בגשמיות זה דבר שהוא נגמר כל כך מהר. גם מבחינה פסיכולוגית, מבחינה מדעית, מבחינה הורמונית. אי אפשר להחזיק את האור בגשמיות. אפילו בתאווה הכי גדולה, כביכול, של הולדה, כל כך הרבה השתוקקות לכאורה, במסגרת הגופניות, אבל כשאור ההולדה מגיע, זה לשנייה אחת, לרגע, וזה נעלם. כל כך כל כך השתוקקות, בשביל מעשה של שנייה שנגמר. ואם אין משהו נפשי, משהו אחר שמחבר, אז זה מאוד ריק. למה? כי זה לא בא בשביל הדבר החיצוני. זה בא בשביל משהו אחר. אבל חשוב להבין שכל הכלים שדיברנו עליהם, שהם רוחניים. מה זה רוחני? שהוא מעבר לזמן במקום היעדר חילוף ותמורה. זה נושא שאנחנו נדבר בשיעור הבא. אני לא רוצה להיכנס לזה כי לא נגמור את השיח, אבל הרוחניות מייצגת את הדבר השלם, את הדבר הנצחי,
את הדבר שמחובר לבורא, את הדבר, את הכלי שהוא מאוחד עם האור, שזה נקרא אלוקות. אבל העולם הזה מבטא את הריחוק. אז הריחוק הזה נצטרך כדי שנהיה עצמאים ונבנה את האהבה מצידנו בצורה של בחירה. וגם נותנים לנו להתעסק בהתחלה עם רצונות מאוד מאוד קטנים, כדי שנעשה את זה בהדרגה. אם ייתנו לנו להרגיש רגש רוחני, אנחנו נשתגע, זה כמו איזה אהבה שבן אדם משתגע בגלל האהבה. אנחנו חייבים לבנות כלים, ואנחנו ממש מתחילים מלמטה, כדי שנהיה שותפים מלאים. אז ממש עולים מדרגה, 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 מדרגה. זה כמו לעלות איזה 100,000 שנות אור, אחד, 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 אחד. אבל גם אפשר לדלג, כמובן, לעשות קפיצת הדרך, ויש לזה הרבה דברים. זה גם בעיקר מה שהתורה נותנת את הכוח, ואנחנו נדבר על זה בשיעור הבא, של דרך הכלל והפרט, שאנחנו לא צריכים לעבור תהליך איתי וזה. זה כמו שיש אינטרנט היום, אני לא צריך לשלוח מכתבים בדואר. יש גם דרכים להתקדם מהר, אני לא צריך לחכות חלילה שיהיה לי מחלות, כדי להבין שאני צריך להיות בריא. פשוט יכול לקחת את בריאות בידיים. הבורא נתן לנו בחירה בעניין הזה, אבל נדבר על זה בשיעורים. כמו שאמרתי, זה המון נושאים. אי אפשר להעביר אותם בשיעור אחד, אני רק נותן מבט כללי. אבל הבורא בעצם נותן לנו את ההטבה בכלי הרוחני. העולם הזה הוא רק סימולציה, שזה נקרא סוד המראה הגשמית, ואני אדבר על זה בשיעור הבא, שהסימולציה הזאת, שהיא נתונה לזמן ומקום דרך חילוף ותמורה, שזה תכונות שהן הפוכות מהבורא, כי כל מה שהבורא ברא זה כלי שלם ונצחי. אז למה בכלל נפגשנו עם המציאות ההפוכה הזאת, הכל כך רחוקה הזאת? זו שאלה מאוד עמוקה, שאלה מאוד טובה, שהיא קשורה לסוד של המראה הגשמית. ואנחנו נדבר בה בשיעור הבא, אי אפשר לתת את הכל בשיעור אחד. אני רק יכול להגיד באופן כללי, שההפרדות והריחוק הזה מאפשר לנו להתאמן לאט לאט, ולתקן את עצמנו, ולעבוד על הבחירה. ואנחנו חייבים את הסימולציה הזאת בשביל זה. אבל מצד שני בסימולציה הזאת אנחנו חורקים מהבורא, יש הסתרה על ההשגחה, וזה לא פשוט. אז אנחנו נדבר עוד על הנושאים החשובים האלה ונרחיב אותם בשיעור הבא, כי אי אפשר להעביר את זה על רגל אחת. תזכרו את היסודות שדיברנו, אני אסכם אותם. מחשבת הבריאה, רצונו לטיב לנבראיו. זה מה שהבורא ברא, לכן אנחנו קוראים לו בורא. למה? כי אנחנו נבראים, לכן אנחנו בתור נבראים קוראים לו בורא. על שם הפעולה שלו, מה הפעולה שלו? להטיב לנבראיו. עכשיו, הבורא ברא כלי, שזה נקרא רצון לקבל, השתוקקות. אבל כדי שההשתוקקות הזאת תהיה שלמה ומלאה, והנאצל מרגיש שהיא שלו והיא מצידו, הוא עובר תהליך של דלת בחינות, ולכן גם הוא מורכב מעשר ספירות. לכאורה היה מספיק כתר וחוכמה. למה צריך את העשר ספירות? כי העשר ספירות זה כמו הצופן, המבנה, שנותן לנברא השתוקקות מלאה. עכשיו, הכלי הזה, כשהוא מלא, הוא מאושר, הוא שלם. דהיינו, אני רוצה להרגיש למשל אהבה, אני רוצה להתרגש, כשאני מרגיש את ההתרגשות, אני מתמלא. יש בזה אגב אינסוף מדרגות, כן? אנחנו מרגישים פירורים, אבל לא ניכנס לזה השיעור הזה. וכשהכלי ריק, אני מרגיש סבל, דיכאון ויסטורים. למה? כי אני רוצה להתמלות. כי ככה הבורא עשה אותי. אמרנו שיש בנברא עצם והתקללות. העצם שלי זה הרצון העצמי שלי, השתוקקות לקבל תענוג ברצון לקבל, בהשתוקקות המלאה שלי. אבל יש בי גם צד של התקללות, שזה נקרא רצון להשפיע. שזה כמו הצד הכוח של הבורא בנברא. וזה בעצם נקרא הרצון להשפיע שברצון לקבל. זה נקרא גם גלגלת בעיניים, והרצון לקבל נקרא חפ, אבל לא ניכנס לזה כרגע. כל דבר גם מורכב מפנימיות וחיצוניות. נרחיב בזה בהמשך. אמרנו רק באופן כללי, שהעולם הזה, שנתנו לזמן ומקום על ידי חילוף ותמורה, זה לא הכלי שהבורא ברא. זה רק איזה סימולציה, שנותנת לנו להתאמן כדי לתקן את הכלים האמיתיים שלנו שהם נמצאים בנפש מעבר לזמן ומקום, מעבר לעולם הזה. אמרנו שיש את סוד המראה הגשמית שלא הרחבנו בו, אבל נדבר עליו בהמשך, שהוא בעצם
מייצג את הסימולציה ואת מקום האימון שלנו. ואמרנו שחוכמת הקבלה היא החוכמה הכי גבוהה שקיימת, היות והיא עוסקת במחשבת הבריאה. וסוף מעשה במחשבה תחילה. במחשבת הבריאה הכל נמצא. זה כמו שבתת אטום מצוי כל מה שיש באטומים, במולקולות. הרי בלי זה, זה לא היה קיים. מספיק שינוי קטן בחלקיקים האלמנטריים, לא היה קיים החומר שידוע לנו אם האלקטרון היה יותר כבד ממה שהוא היה, רק משל, לא היה קיים החומר הגשמי שאנחנו מכירים. אם לא היה את הכוח הגרעיני החזק שהוא מקרב בין הפרוטונים והניוטרונים בגלל התחייה החשמלית שבהם, או שהוא מקרב בין הפרוטונים, סליחה, בגלל התחייה החשמלית הטבעית שלהם, אז לא היה קיים חומר כפי שאנחנו מכירים. אז כל דבר יש בחוקיות, והחוקיות של חוכמת הקבלה היא הכי גבוהה, אבל הייחודיות שלה שהיא גם מתעסקת במעבר לזמן ובמקום. מה זה מעבר לזמן ובמקום? זה צד הנשמה שבנו. צד, הנשמה אגב היא לא אור, הנשמה, הכלי שנברא, כמו שראינו שיש בו דלת בחינות, הוא מורכב מהכלי שבנשמה כמו הנשמה שבנשמה, שזה הרצון להשפיע, והכלי שבנשמה זה הרצון לקבל. אבל הכלי עצמו מורכב מצד הכלי שבו וצד האור שבו. יש לנו את שתי הצדדים האלה, שהאור זה מה שבא לנו בצורה של התקללות, והכלי בא לנו בצורה של עצם. ככה זה מורגש לנו. לעתיד לבוא, זה יתחבר לנו לדבר אחד, לדבר שווה, ולא ניכנס לזה כרגע. לכן, הנשמה זה הכלי האמיתי שלנו, זה מה שהבורא ברא. כל מה שרואים בחמשת החושים הגשמיים שנתונים לזמן במקום היעדר חילוף ותמורה, זה רק סימולציה, זה רק אשליה, מאיה, מה שתרצו, נירוונה, לא, נירוונה זה כאילו החיובי, זה מאיה, אשליה, שככה קוראים לזה בחלק מהתורות, מטריקס. אבל המטריקס הזה הוא חכם ביותר. למה? כי הוא בא לאמן אותנו לדבר הרוחני שאנחנו רוצים להשיא. הבעל שם טוב ממשיל את זה למראה. אם אני מסתכל במראה ומנקה את הלכלוך, במראה, הלכלוך לא מתנקה, למה? כי הלכלוך בי. אבל מצד שני, המראה מאפשרת לי לראות את הלכלוך. אבל המראה של העולם הזה היא לא שלמה. יש בה עיוות של זמן ומקום, שנדבר מזה בשיעור המתאים, ואז היא מראה לי תמונה מטשטשת. ואז אני לא רואה את האמת השלמה. אז מה אני עושה? אני צריך להסיר את העיוות של האשליה, וברגע שאני עושה את זה, אז המראה מראה לי בצורה נקייה את הפנימיות שבי. וכל התורה, כל חוכמת הקבלה, מלמדת אותנו לעשות את זה. לכן, זה באופן כללי מה שדיברנו, ואנחנו נרחיב ונבאר בשיעורים הבאים את הנושא הזה. אז זה היה שיעור א' של קורס לחוכמת הקבלה, יסודות למתחיל. זה היה שיעור מאוד כללי, אנחנו נרד לפרטים בשיעורים הבאים, נבין את היסודות, נחזור על הדברים, ולאט לאט נקבל את התמונה השלמה. אז בעזרת השם שנזכה לבנות כלים ולהגיע להשוואת צורה לבורא, תודה רבה. שלום וברכה, אנחנו בקורס קבלה למתחיל, שיעור ב', יסודות הנפש. כדאי להשלים את השיעור הראשון, ואפילו חובה, היות וזה נדבך על נדבך. בשיעור הראשון קראנו ממאמר מהות חוכמת הקבלה, הסברנו קצת מה זה חוכמת הקבלה, והסברנו על יסודות החומר של המציאות הרוחנית. בשיעור הזה נמשיך לקרוא טיפה מהמאמר מהות חוכמת הקבלה בספר מתן תורה, או זה גם מובא במאמרי הסולם, ואחרי שנקרא נסביר יסודות בחוכמת הקבלה, בנפש האדם, ככה נצרף את זה למאמר, שיהיה לנו כלים. אני מאוד מאוד רציתי לשבת ולהכין את השיעור, אבל אני מאוד מאוד עמוס ואני לא מצליח להגיע לזה, אבל אני אשתדל להביא לכם תוכן מיוחד תוך כדי,
על מנת שנוכל להתארם כמה שיותר בעזרת השם. אז אני ממשיך במאמר, מאיפה שהפסקנו. נקרא ונסביר בעזרת השם. ריבוי הפרצופים, הספירות והעולמות. ריבוי הפרצופים, הספירות והעולמות. אולם לפי האמור, הוא עומדה שאלה. כיוון שאין לחוכמה זו רק תפקיד אחד המיוחד והמבואר, שמה זה התפקיד הזה? מה שאמרנו, גילוי אלוקותו יתברך לנבראיו בעולם הזה. גילוי אהבה והטבה השלמה. זה המטרה של חוכמת הקבלה, לקבל את הגילוי האלוקי. ודיברנו מזה בשיעור הראשון. אם כן, מהו עניין של ריבוי הפרצופים והספירות וכל הקשרים בני החילוף אשר ספרי הקבלה מלאים בהם? זאת אומרת, אם המטרה של הקבלה זה אהבה, גימטריה אחד, להגיע לאחד יחיד ומיוחד, בזמינו כל הפרטים האלה, ויש פרטים לאין קץ יותר מכוכבי השמיים, שהם רק הדמיה של העולם הרוחני, של חלק מהעולם הרוחני, אז למה יש כל כך הרבה פרטים? אהבה, זהו, נגמר הסיפור. מה? ואהבת לרעך כמוך, אני הוויה, אני השם. זהו, שחרר אותנו הביתה. אכן, אם תיקח איזה גוף של בעל חיים קטן, שכל תפקידו אינו אלא להזין את עצמו, כדי שאוכל להתקיים בעולם זמן מה, המספיק כדי להוליד ולקיים את מינו, תראה ותמצא בו הרכבה מסובכת מאלפי אלפי פיברילים וגידים, כפי שדרשו ומצאו בעלי הפיזיולוגיה והאוטונומיה. ועוד אלפי רבבות יש שם ממה שלא נודע עדיין לעין אנושית, והיום כבר נודע יותר בנושא, זה אפילו לא נתפס, רק בגרגיר מלח מה הולך בפנים, בפנימיות שלו, ברמה הקוונטית, לא נתפס. ומכאן תוכל להקיש כמה מיני הרכבות של עניינים וצינורות הצריכים להתחבר בכדי להמציא ולגלות את המטרה הנשגה והאי. זאת אומרת, אם בפרט קטן שבהמציאות, ענף קטנטן שבמציאות, אם מתבוננים, יש כל כך הרבה פרטים, אז מה יהיה כמות הפרטים בחוכמה האלוקית שכוללת את כל הוויית המציאות, אף מעבר לזמן ומקום, ואף מעבר למטריקס לחלוטין, וכוללת את כל פרטי המציאות כולה, היות וכל המציאות באה לתכלית הזאת. כמה פרטים יש? אפשר להיבהל מרוב פרטים. אבל הפרטים האלה נצרכים. כמובן זה לא פרטים כמותיים, כי ברגע שאדם משיג את הכלל, כל אחד על פי דרגתו, אז הוא תופס את הפרטים האלה בצורה אחדותית. זה כמו שלמדתי לקרוא, אני יודע לקרוא, אני לא צריך כל פעם, אבא, אני אפשר מסיק את הפרטים עם הכלל ביחד. אז ככה זה ברוחניות. ככל שאדם מתקדם, ההוויה שלו מכילה יותר פרטים בעת ובנה אחת. כמו מציאות קוונטית, שיכולה להכיל הרבה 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 בבת אחת. אפילו המוח עובד בצורה קוונטית, חוקרים היום מגלים את זה, מנסים לתרץ איך במוות קליני האדם זוכר מה שקרה לו אם המוח לא תפקד באותו זמן. אז אחד התירוצים של המחקרים המתקדמים, שבעצם האדם, המוח, הנפש, התודעה, ראתה את זה, ושמרה את המידע במאגר הקוונטי של התודעה, של המוח, וכאשר האדם התעורר, זה שיתף את המידע הקוונטי הזה עם המוח, ולכן הוא זכה, ראה מה קרה איתו, למרות שמבחינת החושים זה לא הגיוני, כי המוח, או החלקים במוח, שאחראים על זה לא תפקדו. אז אנחנו רואים שמצד אחד יש הרבה פרטים, אבל אם תופסים אותם בצורה אחדותית, אז זה דבר שונה. כי אנחנו לא רוצים פרדים, אנחנו רוצים פרטים. וזה באמת דבר מיוחד. אבל למה אנחנו צריכים את כל הפרטים האלה?
את כל החלקים האלה, כי אנחנו נבראים. התפיסה שלנו היא דרך חלקים. ככל שיש לנו חלקים, אנחנו אפילו תופסים יותר. זה כמו רזולוציה של מחשב. היום אנחנו כבר ב-8K, רוצים מדרגת נשמה, הולכים על 8. אבל יש פה עניין מיוחד. הפרטים האלה צריכים להיות אחדותיים, אחרת אני רואה שלג על הטלוויזיה. וזה בית הקצוות האלה שאנחנו צריכים לחבר. שני סדרים, מאלה לטאטה ומטאטה לאלה. והנה בכללותה מתחלקת חוכמה זאת לשני סדרים, המקבילים זה לזה ושווים זה לזה, כמו שתי טיפות מים, ואין הפרש ביניהם, רק שהסדר הראשון נמשך מאלה לטאטה, עד לעולם הזה, דהיינו עד לנקודת הריחוק הכי גבוהה ביותר, וגם זה מתבטא במטריקס, שהוא כאילו מייצג את הדבר שהוא רחוק מאלף שנות אור, כדוגמה מהרוחניות. והסדר השני מתחיל מהעולם הזה, דהיינו מנקודת הריחוק הגבוהה, שהמראה הגשמית והמטריקס מייצגים את המפגש הראשוני איתה, והולך מתתה לאלה, בדיוק בכל אותם הדרכים והרכבות שנרשמו משורשם בעת הופעתם והתגלותם מאלה לטאטה. זאת אומרת, המציאות מחולקת לשניים. יש את המציאות מהאינסוף, מהשלמות הגבוהה, שעברה את כל התהליכים והתרחקה מהמקור, שזה השתלשלות העולמות הרוחניים. זה מתבטא גם בהדמיה הגשמית, המדע מנסה לחקור את זה, אבל אין לו את כל הפאזל, התמונה שלו מאוד חסרה, אף על פי שהוא התקדם עוד היום. אבל יש את הסדר מהשלם אל המקום של הפירוד, ואז יש את הסדר לטפס בחזרה למעלה-מעלה באותו שלבי סולם בדיוק. אם כך, מה ההבדל? ההבדל שהנשמה מטפסת, ואז אתה בעצם שותף לאהבה מהמקום המאוד מאוד רחוק, שהאין עוד מלבדו מוסתר, נותנים לך הזדמנות להיות שותף ולגלות מצדך עצמך שאין עוד מלבדו. ואתה מרוויח בכך שתי דברים. א', שאתה מרגיש את הישות העצמית שלך ואתה לא רובוט, ב', שאתה שותף לגילוי האהבה. אבל עליה וקוץ בה, כי המפגש הראשוני הוא פירוד, הוא רע, הוא ריחוק, וזו מציאות לא קלה. אבל אין אדם מתקן מה שאין בו. הריחוק הזה, הפירוד הזה, האסתר הזה, מאפשר לנו לגלות מצידנו ולהיות שותפים את האהבה, את האלוקות, את האחדות. וזאת העבודה שלנו. אומר הבן של בעל הסולם, זה כמו שחמט. בהתחלה מלמדים את האדם מה המהלכים של המשחק. אחרי זה אומרים לו, תשחק בעצמך. אותו דבר פה. מציאות העולמות שמשתלשלים מהאינסוף, הרי כל העולם זה באדם, זה בא בשביל האדם. למה צריך שיהיה עולם בחוץ כאילו? עולם רוחני בחוץ. אלא זה בא ללמד את האדם איך הנפש שלו בנויה, ועכשיו אומרים לו, בוא אתה תצעד את הצעדים האלה. אז בהתחלה הכל משתלשל מלמעלה, מהמציאות הרחונית, מאינסוף ברוך הוא, מחשבת הבריאה, עולם הצמצום, עולם הקו, עולם הניקודים, עולם השבירה, עולם התיקון, עולמות ביה, עד חטא אדם הראשון, המטריקס, המראה הגשמית, נדבר על זה קצת היום. כל כך רחוק. עד כדי כך שמה שאנחנו מכירים במציאות של המטריקס זה פירורי פירורים מהמציאות האמיתית. אבל רק ככה אפשר להיות שותף אמיתי, לטפס ולקנות מצדך את כל המדרגות. בלי הריחוק הזה, זה יהיה זיוף. לא יתבטל עליכם בזיון. חייב שיהיה שותפות אמיתית. והבורא מפאת כל יכולתו, למרות שאין עוד מלבדו, אפשר לנו בחוכמה נפלאה ופלא מטורף להיות שותפים. תבינו איזה טריק מדהים זה. כי מצד אחד אין עוד מלבדו. מה זה אין עוד מלבדו? כן, מסתבר שגם את זה צריך להסביר. אין עוד מלבדו זה אומר שאין מלבד כוחו של הבורא. אין עוד מלבדו זה לא אומר שהבורא זה הכוס קפה. זה עבודה זרה להגיד את זה.
אין עוד מלבדו, זה לא אומר שהבורא צמצם את עצמו והכל זה הבורא. חס ושלום וחלילה וחס. הסברנו את זה בפתיחת אליהו הנביא, פתח אליהו ובעוד הרבה מקומות. אין עוד מלבדו, זה אומר שאין מלבד האהבה וכוח האחדות של הבורא שהוא מהווה מקיים את הכל. אין בהסתר ואין בגילוי. ולעתיד לבוא נראה את זה בגילוי. אבל עם זאת, הבורא הוא לא נברא. בורא זה, בריאה זה מלשון בר, שהיא מחוץ לבורא. למה? כי בבורא התברך אין רצון לקבל, אין חיסרון. וזה טבע ומהות הבריאה, וזה באמת פלא איך נותן מה שאין בו. זה מה שהבורא ברא, חיסרון. הוא לא ברא אגב חיסרון גשמי, זה במטריקס רק. הוא ברא כלי רוחני. רק אנחנו נעזרים במטריקס כדי לתקן את הכלי הרוחני, לבנות אותו לאט לאט, בחוכמה נפלאה, אני אדבר על זה עוד מעט, אבל הבורא לא ברא את המטריקס, זה נקרא עולם חולף, עולם האשליה. הבורא ברא את המציאות הרוחנית, את העולם הרוחני, זה הבריאה האמיתית. המטריקס יתבטל, לא יהיה קיים לעתיד לבוא. זה מה שכולם אומרים, שהעולם הזה הוא אשליה. למה? כי הוא מייצג את התפיסה הנפרדת, ואין דבר כזה באמת. אבל אם לא יהיה לי את האשליה הזאת, לא יהיה לי מקום להתאמן. אז זה פורה בחוכמתו הנפלאה, למרות שאין עוד בלבדו והכל בכוחו, הצליח במקום שאתה מוצא גדלותו, אתה מוצא ענוותנותו, הוא הצליח להסתיר את עצמו מעינינו, הוא לא השתנה, האור תמיד מאיר, אני אביה לא שניתי. הוא הצליח להסתיר בתודעה שלנו את הגילוי שלו, שזה פלך להסתיר את האלוקות האינסופית, על מפאת כל יכולתו, הסתיר לנו את זה כדי שנהיה שותפים. וזה דבר מאוד מופלא. ויש הרבה מה לגלות במציאות. האדם בעולם הגשמי, במטריקס, לא רואה כלום. דלת אמות רואה. כמו שבחלל גילו דברים מטורפים וגילו על האטומים, וזה לא קצה החוט. אז במציאות הרוחנית יש המון מה לגלות. אבל מגלים לאדם על פי ההתפתחות הרוחנית שלו, על פי התארה הרוחנית שלו, על פי העלייה שלו במדרגות. כי אחרת הוא יפגום, יהרוס את המציאות שלו ושל העולם. כמו שתראו, אפילו מבחינה גשמית, גילו לנו אינטרנט, פצצות אטום, ידע, דברים מטורפים, בגלל שהתפתחנו קצת, נפשית. אבל אם היו מגלים לנו את זה לפני 1,000 שנה, לא היה כדור הארץ, היו משמידים אחד את השני. לא צריך ללכת רחוק, 200 שנה אחורה. העולם נלחם אחד בשני, דברים נוראים, ברבריות נוראית. אז תראו לכם, היה לנו את הידע הזה לפני 1,000 שנה, לאן היינו מגיעים? אבל היות והפוטנציאל האנושי התפתח, לא סתם, זה זמן מיוחד, לא סתם ניתנה לנו ארץ ישראל, גם נס ופלא בפני עצמו, העולם הגיע למקום אחר, פתחו לנו את הדברים בהתאם, ויפתחו לנו עוד. זה לא רק שאנחנו טובים פותחים לנו, כשיש מציאות של בחירה פותחים לנו, כי עדיין אפשר להשתמש באטום לרע, אבל גם יש הזדמנות להשתמש בזה לטוב. אבל אם מגלים לנו את זה לפני 1,000 שנה, היינו משתמשים בזה רק לרע. לכן מגלים לאדם על פי ההתפתחות שלו. אבל זה הדוגמה. ככה זה בעולם הרוחני. מגלים לאדם את הגילוי הרוחני של העולמות והאלוקות על פי תארתו. מה זה התארה? לצאת מהאנוכיות לרצון להשפיע. עכשיו, הנפש של האדם היא מאוד מאוד רחבה. זאת אומרת, זה כמו ילד קטן, בעולם הגשמי אתה רואה רק את זה, רק את הצעצוע הגשמי, רק את האהבה קטנה, אתה רואה פירורים. כשאדם מתקדם רוחנית, הוא רואה מציאות רוחנית, הוא רואה רצונות רוחניים, הוא רואה דברים אחרים לגמרי, וזה באמת מדהים. זה כמו ילד קטן, שהוא רואה בובה והוא חושב שיש רק בובה, אבל ככל שהוא מתקדם, הוא מגלה שיש המון המון דברים במציאות, וגם הוא מתחיל לחוש אותם. ואני אתן דוגמה קטנה. אני תמיד אומר שהעולם הזה הוא כמו פינוקיו, והתענוג הוא בדבר הנשמתי, לא בדבר החיצוני. ודוגמה לדבר, יכול להיות תאוות בשרים של אדם עם 1,000 נשים, או תאווה אחת עם אהבה גדולה של אישה אחת בלבד. אם נשווה את זה לזה, 1,000 נשים, 1,000 בשרים, לא משתווה. אפילו כקצה החוט. לאדם שיש לו אהבה אמיתית רוחנית עם אישה אחת. זה לא מגרד אפילו את הקצה. עכשיו, איך נסביר את זה? הרי פה יש לך 1,000 נשים, 1,000 בשרים, 1,000 הורמונים. רק משל, בכוונה חד וגס כדי להעביר את הנקודה.
ופה יש לך אישה אחת, אבל עם אהבה תאורה רוחנית, האלף בשרים זה לא אחוז ביחס לאהבה האמיתית. איך זה יכול להיות? והדבר פשוט לנו שנתבונן, כי פה זה אהבה שהיא קשורה כבר לנשמה, ופה זה דבר שהוא רק קשור לגוף. אז אנחנו רואים בעצם שהדבר החיצוני הוא לא קובע. אני יכול להיות במסיבה עם הרבה אנשים, הרבה גלידות, הרבה אטומים, ולהרגיש בדיכאון, להרגיש בודד. אבל למה? יש לי את כל מה שאני צריך מבחוץ. כמו הסלב, יש להם כסף, כבוד, ניתוחים, איפורים. מה התירוץ שלהם לא לאהוב? למה הם מתגרשים כל יום? למה הם לוקחים סמים? למה? הרי יש להם את כל מה שהם צריכים כדי להיות פנויים נפשית, לעסוק באהבה. למה הם לא עושים את זה? חלק עושים, אבל למה הרוב לא עושים? כי הדבר החיצוני הוא לא העניין. הדבר החיצוני הוא צל חולף. ואם אין את הנשמה, את הפנימיות, אז זה כמו פינוקיו, מעשה בלי נשמה, מצווה בלי נשמה, בלי כוונה, כגוף בלי נשמה, וכולנו יודעים מה זה. לכן ככל שאדם מתפתח, הוא מתחיל להשיג רוחניות. אני אקרא עוד משהו קטן. אוקיי, אני אביא את ה... אוקיי, אני אקרא את זה רגע. אני אקרא נקודה חשובה מהקדמה לספר הזו שבעל הסולם אומר, כי למשל, מטרם י"ג שנים, חשק הרצון לקבל שלו לבלוע כל העושר והכבוד שבעולם הזה הגשמי, אשר גלוי לכל שהוא בעדו, עולם שאינו נצחי, המצוי לכל אחד, רק אצל עובר חלף ואיננו. כן, כי מה אתה כבר יכול לעשות? 1,000 בניינים, ומה זה עוזר לך בחיים? עוד 70 שנה אתה לא פה. או רגשות כל כך קטנים שהם לא רואים אותם אפילו על המפה, אפילו את כדור הארץ לא רואים על המפה. אנחנו מתעסקים עם כל כך נקודות קטנטנות, אם נסתכל רגע מחוץ לבועה, מה שאין כן כשמשיג הרצון לקבל המופרז הרוחני, הרי אז הוא רוצה לבלוע להנאתו כל הטוב והעושר שבעולם הבא הנצחי, שהוא בעדו קניין הדעת ולנצחיות. הרי שעיקר הרצון לקבל המופרז אינו נגמר, אלא ברצון לקבל רוחניות. זאת אומרת, הרצון לקבל האמיתי הוא בעולם הרוחני, הוא לא במטריקס, רק המטריקס זה סוג של הגנה, סוג של קופסה ששומרת עליך, ודרכה מטפטפים לך עוד קצת נפש, עוד קצת נפש, על פי ההתקדמות הרוחנית שלך. הרבה אנשים באמת לוקחים סמים, וגם בנביאי התומעה היו עושים את זה, ובתורות של עבודה זרה, כדי לפתוח כאילו את המחסמים של התודעה הגשמית ששומרת על האדם, זה כמו לקבל חוכמה בלי חסדים, ואז היה מאפשר להם לפתוח את הצינורות של העולם הרוחני. רואים גם כסימן שלפני החלקה, משהו בקליפת המוח לא סגור שם לגמרי, של הילד. ולכן מחכים שזה יסתגר, ואז עושים לו את החלקה, וכמובן יש עוד הרבה הרבה סיבות. אז בסמים מנסים לפרוץ את המחסום הזה, סם, מלשון סמ"ם, זה לא סתם, ואז האדם רואה דברים, אבל אחרי זה הוא נוחת למטה ונשבר, הן מבחינה פיזית ביולוגית והן מבחינה נפשית. וגם אם הוא אינדיאני שיודע להפעיל את מערכת העצבים על ידי מדיטציה ולהגן על עצמו מכל ההשפעות הקשות האלה, אז נגיד הגוף שרד, הגוף הביולוגי, אבל הנפש נפגמת מזה. אבל בדרך האמיתית על ידי העלייה במדרגות של השתוות הצורה והעבודה הפנימית ותיקון המידות והתפתחות התודעה הרוחנית, נפתחים לאדם המדרגות והראייה הרוחנית, וזה פשוט הוא מתחיל להריח את העולם הרוחני, להריח את הנפש שמסתתרת מאחורי כל דבר ודבר. כי העולם הזה הוא עולם של סימנים, של גירויים, אבל האור לא נמצא בדבר החיצוני, האור נמצא בעולם הרוחני. רק דרך העולם הגשמי אני מגרה את הנקודה הרוחנית בתוכי. אבל ילד קטן
הוא משיג רק את האוביות החיצונית של המטריקס. ככל שאדם מתפתח, הוא משיג מדרגות רוחניות. ואז המציאות היא שונה לגמרי. זה מציאות אחרת. מציאות זה מה שנמצא בתודעה. עולם הבא, מה שהוא אמר פה, זה לא שאתה מת, זה רק איזה ענף. עולם הבא זה התודעה הרוחנית של האדם מעבר לזמן ומקום. זה נקרא חלוקא דרבנן, מה שאומר בשערי קדושה. חלוק שהוא מעבר לזמן ומקום, מעבר לחיצוניות. אבל מי שהוא גשמי חיצוני, אסור לפתוח לו את זה מלמעלה, כי הוא יפגום, הוא ייקח את הרוחניות גם לעצמו. אז מצד אחד, צריך לשמור על הרוחניות. מצד שני, אם לא יפתחו בכלל, לא תהיה בחירה. אז לכן נעים, מהירים לנו, סוגרים לנו, מהירים לנו, סוגרים לנו. המציאות מדברת איתנו. לפעמים מהירים לנו הרבה וסוגרים לנו לגמרי. כל אחד על פי ההתפתחות שלו. לכן ככל שהאדם עולה בתודעה הרוחנית, הוא מתחיל להרגיש, לחוש ולקלוט מעבר לסימנים הגשמיים. הוא מתחיל לחיות את העולם הרוחני. מצד אחד הגוף שלו נמצא פה, במטריקס, מצד שני הוא גם מחובר לגוף הרוחני שלו. למשל, אני מזיז את האצבע עכשיו. אגב, זה נס אם מתבוננים איך כוח הרצון, שהוא מתחיל לפני המחשבה במוח הגשמי, איך הוא גורם לי להזיז את האצבע? זה באמת פלא. המדע מתחיל להסביר את זה בצורה קוונטית, כי הוא רואה ששבע שניות לפני שחשבת להזיז את האצבע, או 8 שניות, זה היה רשום לך במוח. אז איפה הבחירה שלך בכלל? זה גם שאלה. אבל הנה אני מזיז עכשיו את היד הגשמית. צדיקים, איך אני עושה את זה? זה פלא. אבל בקיצור, כי התודעה של המוח שלי מחוברת לאצבע. לא רק דרך עמוד השדרה, יש בו גם קשרים קוונטיים שהמדע מנסה ללמוד אותם, כמו שאמרתי. המוח האנושי זה דבר הכי מסובך בגשמיות. אבל צדיק נגיד, הוא מזיז את האצבע לא רק פה, גם את האצבע של הגוף הרוחני שלו. אגב, יש לנו הרבה גופים רוחניים, הרבה גופי תודעה, הרבה פרצופים שבעצם ככל שאנחנו עולים במדרגה הרוחנית, קונים את המדרגה הרוחנית הבאה, אנחנו מתחילים לקלוט אותם. ואז בעצם צדיקים, הם מזיזים את האצבע פה, אבל לא רק פה, הוא יכול גם להזיז את האצבע של הגוף הרוחני שלו. איך? כי הוא מחובר אליה, הוא בהשתוות הצורה איתה. אבל מי שרק במטריקס, מזיז רק את המטריקס. מי שכמו ניו, במסגרת המשל, אז הוא מחובר לעוד ערוצים. לכן, ככה אנחנו צריכים לעשות. אבל אין לנו עניין לעשות את זה כדי להיות בעלי עוצמה או כל מיני דברים כאלה, או כדי להועיל דרך הגוף הרוחני לגוף הגשמי, זה בכלל עבודה זרה. אבל כמו שאמרנו בשיעור הראשון, כל חומת הקבלה באה כדי שנפעל מעבר לזמן ומקום. אבל למה אנחנו רוצים בכלל לפעול מעבר לזמן ומקום? כי זאת המציאות האמיתית, רק שם אפשר לקבל את ההטבה. אבל בגלל שאנחנו אנוכים ונפרדים, אז המציאות שאנחנו רואים היא בהתאם לאנוכיות והנפרדות. וככל שנעלה, יוכלו להראות לנו יותר. אז צדיקים, המציאות שלהם מאוד מאוד עשירה. הם מסתכלים על הסימן הגשמי, הם רואים גם את ההוויה הרוחנית שמסתתרת מאחוריו. הם מקדשים על יין בשבת, בכלל היין הגשמי זה לא העניין. היין מסמל לו מוחין אלוקיים, שהוא ניזון מהם בתודעה על ידי הסמל הגשמי שהוא הסתכל עליו. עכשיו, אנחנו לא יודעים לעשות את זה, אנחנו עושים את זה כמו טוקי, אבל כתוב נעשה ונשמע. אומר באמת בעל הסולם, שרוב מחברי הקבלה דיברו, כיוונו למי שבעל השגה, שנמצא בעולם הרוחני. אז הוא שואל אם ככה, מה נעשה? אומר שם, שזה כמו מישהו שלא מכיר מעסקי העולם הזה, ואתה מדבר איתו על העולם הזה, הוא לא מבין מה אתה רוצה ממנו בכלל. לא ימצא את ידיו ורגליו. וככה אנחנו בעולם הרוחני. אנחנו לא רואים אפילו את האור הנראה של העולם הרוחני בהתחלה. אז מה נעשה? אז אומר, יש סגולה מאוד נפלאה בחומת הקבלה וראוי לפרסמה. נראה לי אומר את זה בעוד קופנים נונאי בהקדמה לתלמוד 10 הספירות. אומר שעוסקים בקבלה, אף על פי שלא מבינים מה שלומדים, מבינים זה נקרא נשמע, אור פנימי, אבל על ידי הלימוד עם רצון חזק הם מעוררים את האורות המקיפים לנשמתם, והאורות האלה משפיעים עליהם להשיג חן ממרומים. וזה בעצם הסיפור שלנו. אנחנו נמצאים בתרי הגיטין. אנחנו
כשאנחנו מסתכלים על הסימן הגשמי, אנחנו לא רואים את ההוויה הרוחנית מאחוריו. אנחנו משתמשים בו כדי לעורר את הזיכרון וההוויה הרוחנית שבתוכן. וכל פעם זה מצטרף ומתחזק ומצטרף, עד שנזכה לכן ממרומים ויפתחו לנו את התודעה הרוחנית. אחר כך גם יסגרו לנו כדי שנמשיך לעבוד ויפתחו לנו עוד. יסגרו, יפתחו. עד שמגיעים למדרגות של צדיקים, שזה נקרא מחיל אל חיל, וההתקדמות היא בתנועה. לכן, ברוך השם, הבורא רוצה להטיב בצורה אינסופית. הוא לא יכול להטיב במטריקס החולף. המטריקס לא בא בשביל עצמו. אבל האדם בכלל לא יודע מה זה עולם רוחני. זה כמו תינוק שיש לו כלי בגודל כזה. הוא לא מבין יותר מזה. ואנחנו תינוקות, תינוקות יהיו תיקון. ככל שאדם גודל, פתאום הוא תופס מציאות אחרת לגמרי. הוא אומר בעל הסולם, כמו קליפה תולעת בתוך צנון. פתאום היא יוצאת, היא אומרת, וואו, איזה עולם נפלא, אינסופי, גדול, איזה אחדות. רק בהתחלה האדם בא לאחדות עם כלי כזה, ועם כלי כזה. אחרי זה עם כלי כזה. כל פעם הוא בא עם כלי אחר, או יותר נכון, מגלה כלי משורש נשמתו, ואז הוא יכול להשיג יותר אחדות. אבל כשנותנים לו את הכלי בהתחלה, הוא מרגיש יותר רחוק. אבל הריחוק הזה נותן לו מקום להתקרב. ככל שהוא יותר רחוק, הוא יכול להתקרב יותר, כשהוא עושה את העבודה. וזה דורש תיקונים. כמו במציאות הקוונטית, שאם מסתכלים על המציאות החיצונית, לכאורה היקום מאוד נפרד, אפילו מתרחק. אם מסתכלים מפנימיות על הדברים, כל היקום זה כמו אלקטרון אחד, שהכל מחובר. ורואים, היום המדע מגלה את זה גם עם, זה נקרא שזירה קוונטית, אבל זה שוב, זה רק סימן, זה בגשמיות. אתה יכול להעביר ידע באטומים, אבל זה לא עוזר לך, כי אתה לא מרגיש שאתה בורא. זה רק משל, כי החוקים הפנימיים של הטבע, הם יותר קרובים בדמיונם לרוחניות. אז אנחנו יכולים ללמוד מהם כרמז על המציאות הפנימית. וזה לא סתם ככה, אני טיפ-טיפה אתפתף לכם מזה עוד מעט. רק כדי לגרות אתכם. אבל תבינו טוב, ואני אגיד את זה כי הרבה מלמדים חוטאים בזה, שהם מלמדים את כל הרוחניות כדי להקרין לתודעה הגשמית דברים יותר טובים. וזה עבודה זרה בכלל. באמת, אם אני משתמש בתודעה הרוחנית כדי להועיל בתודעה הגשמית, אני איבדתי לגמרי את המטרה של חוכמת הקבלה. הפוך, חוכמת הקבלה מלמדת אותי איך להשתמש בתודעה הגשמית כדי לשכלל את התודעה הרוחנית ולקבל את השכר ברוחניות, לא בעולם הזה, לא במטריקס. אני לא פועל בתודעה או מכוון בתודעה כדי שזה יביא לי שפע יותר לגשמיות. לא, אני רוצה את השפע של הנשמה. ושם עיקר העבודה. אוקיי, נקרא עוד טיפה. בינה הסדר הראשון מכונה בשפת הקבלה, סדר השתלשלות העולמות והפרצופים והספירות לכל מקראים. אם קבועים מבני חילוף, שזה מה שבא מצד העליון, כל העולמות, כל המציאות, מה שנתקן מלמעלה כדבר קיים, יציב, ושנמצא, רק צריך לגלותו, עולם מלשון אלם. והסדר השני, מכונה בשם השגות המדרגות של נבואה ורוח הקודש, שזה מצד הנשמות, בני האדם, אשר האדם הזוכה לדבר, מחויב ללכת באותם המבואות והדרכים, ולהשיג כל פרט וכל מדרגה לאט לאט בדיוק נכון, על פי אותם החוקים שנרשמו באמת, התעצלותם מאלה לטעתה. כן, הסולם לטפס לאינסוף, אבל כשותפים, לא כמו שהיה לפני זה כעובר, שהאור והכלי באים כאחד, זה בדיוק אחד לאחד אותו סולם, אין משהו אחר. רק זה צריך לבוא מצידנו. והוא, כעניין זה של גילוי אלוקותו יתברך, אינו עניין המופיע כולו בבת אחת, כדרכי הגילוי שבדברים הגשמיים. לכאורה, כן? כי גם שם נראה שיש נסתר ועולם שלם קוונטי מאחורי זה, ממה שנראה פשוט, כוס קפה, אם אני אסתכל פנימה אני אראה, אפילו האנרגיה שלה הגיעה מהשמש בכלל, אבל בפשטות הדבר הגשמי הנגלה לעיניים, פה וזהו, וגם זה בא מלמעלה, נשאר לנו קצת עבודה לעשות, אבל הרבה מהדברים הגשמיים באו ככה.
כמו שהם. לא צריך עכשיו כוחות מיוחדים כדי לראות את השמש או את העלה. אני רואה אותו כמו שהוא. ככה זה בגשמיות. אבל ברוחני זה לא ככה. למה? כי אני צריך להיות שותף, זה דורש עבודה. אלא הולך ומופיע בהמשך זמן מסוים. זמן זה עניין של חידוש צורה, תנועה רוחנית, אשר תלוי לפי זיכוחו של אותו המשיג. עד שהתגלו אליו כל המדרגות המרובות, הארוכות מראש, מבחינתם שמעלה לטאטה. גם אין קיצורי דרך. הגשמיות, העולם הגשמי, כדי שיהיה איזו מסגרת למציאות, המטריקס, בא פחות או יותר קבוע. נכון שיש פה תנועות ויגיעות, והשכלול גם צריך לבוא מבני האדם, אבל פחות או יותר זה מגולה לעין. הנה, אני רואה את המיקרופון, לא צריך לעשות פה איזה משהו מיוחד, אבל את הרוחניות אני לא רואה, אם אני לא אשיג עיניים רוחניות. עכשיו, זה נכון שאת האור הלא נראה בגשמיות, כמו גלי רדיו, גלים של גלגל המזלות, אגב, אני לא רואה בעין עכשיו, ולא בעין השלישית, או ספירת הדעת, יותר נכון. לא רואה. אבל זה בגשמיות, ברוחניות, אפילו את האור הנראה אני לא רואה בלי כלים. למה? כדי שאני לא אפגום. ורואים כמה אנשים פוגמים, גם אלה שלא רואים, משתמשים בקבלה, בזוהר, לתאוותם הבזויה. ולהיותם מסודרים ובאים בהשגה בזה אחר זה, וזה למעלה מזה, כדוגמת שלבי הסולם, מכונים משום זה בשם מדרגות. בדיוק רב, כמו שבמדרגות למלך אני מטפס דרגה דרגה, ככה זה ברוחניות. עכשיו, יש גם קפיצת מדרגות. יש גם מעלית, יש קביצה קוונטית אם תרצו. אבל זה בהלוואה, אחרי זה אדם צריך לשלם על זה. כמו ביציאת מצרים, היה פה התערבות אלוקית. לא, הם לא שילמו את מה שהיו צריכים לשלם. אבל יש גם, וכנתי את אשר החון, שאדם עושה את הצד שלו ופתאום מלמעלה זורקים אותו לעולם אחר, כחסד גדול. יש פה מערכת יחסים עם הבורא. אבל מצד התחתון, והעבודה שלו, אם אין אני לי מי לי, יש פה מדרגות מאוד מדויקות. זה גם מסביר למה חשוב ללמוד חומת הקבלה. גם, אגב, הרבה מהלימוד של חומת הקבלה הוא מאוד קשה בהתחלה ולא מובן, אבל חייב לעשות את זה, ואז פותחים לאדם גם את מה שצריך, כשהוא עבר את התי הגיעה שהוא היה צריך לעשות. אבל חומת הקבלה מלמדת אותנו את החוק הרוחני, ואז אנחנו, כדאי מאוד להשלים את זה, דיברתי על זה בקורס, קראתי לזה בריאות התודעה הרוחנית, ממאמר מבשרי יחזה אלוקה, זה מאמר למתקדמים דמתקדמים, אבל ראיתי לנכון להסביר אותו, והסברתי בהרחבה את הנושא הזה שם, כדאי להשלים. אבל בקיצור, יש הרבה הרבה מה לגלות על פי טהרתו של האדם והעבודה הפנימית שהוא עושה. אוקיי. הגעתי לכותרת שנקראת שמות מופשטים. אני אשמור את זה לשיעור הבא. עכשיו אני אצייר ואסביר לכם יסודות בקבלה. אני רוצה לצייר לכם ולהסביר תוך כדי כמה יסודות בקבלה. יסודות בנפש האדם. יש את האינסוף. זה המציאות הראשונית של הכל. מחשבת הבריאה זה נקרא, מגדל מלא כל טוב, הזרע של כל המציאות כולה, כולל את הכל, ובעיקר את המציאות הרוחנית הגדולה וההטבה האינסופית שהבורא רוצה לתת לנבראים. אינסוף זה לא הבורא, אמנם זה המקום הכי קרוב שדרכו אנחנו יכולים להתחיל להכיר את הבורא. למה? כי זה מייצג את מחשבת הבריאה, את רצונו להטיב לנבראיו. אבל שם היינו כמו זרע, כמו עובר. לא היינו שותפים עדיין. זה בא מצד העליון.
לאחר מכן יש את עולם העיגולים, זה נקרא גם עולם הצמצום, שבקצרה מאוד, כי זה נושא ארוך, הבריאה בחרה ביתר דבקות, בחרה בלהיות שותפה, זה היה תמון במלמעלה, אבל היא בחרה בזה, עם זאת, וזה הנושא ארוך, ואז התגלה לה מי שהיא השתוקקות לקבל, זה נקרא עולם הצמצום. לאחר מכן, היא התחילה תהליך, להיות שותפה בקבלת ההטבה, זה נקרא עולם הקו. למה זה נקרא עולם הקו? כי כמו קו שהוא דק ויש בו מעלה מטה, בשונה מעיגול, שאין בו אופן מדרגות, עכשיו, היות והבריאה רוצה להיות שותפה, ויש בזה מדרגות על פי התארה, לכן זה עניין של קו, עליון ותחתון. וזה נקרא גם עולם אק. עכשיו, זה דברים שנעשו מצד העליון, מצד המציאות בתת המודע של האדם. אבל זה פועל, קיים ומשפיע בנו. לאחר מכן, היה את עולם הניקודים, הניקודים והשבירה, שזה כמו המפץ הגדול, אבל המפץ הגדול זה רק איזה ענף רחוק. והצמצום זה גם, המפץ הגדול זה כמו הצמצום, אבל בפועל זה המפץ הגדול, זה הסמל למפץ הגדול, זה לא המפץ הגדול, כי המפץ הגדול לא קרה בעולם הגשמי, זה רק הדמיה. סביר להניח שזה גם לא קרה, כי כל הגשמיות לא קיימת, אבל כשאנחנו מסתכלים במטריקס, אז אנחנו נראה את, את העתק כביכול של המציאות הרוחנית, מתבטא בתור הדמיה שנקראת מפץ גדול, אבל זה גם נושא בה בפני עצמו. ויש את עולם התיקון, שזה נקרא עולם האצילות, ובריאה, מצטער על הכתב, הזווית פה לא נוחה, יצירה, עשייה. זה דף בפני עצמו צריך. אז אני... יש את עולם האצילות. עכשיו, זה גם, כל זה נעשה בחוכמה נפלאה, שגם שבירת הכלים, זה היה גם תמון מלמעלה, כי אם לא היה שבירה, לא היה לנו מה לחבר, הכל נעשה בחוכמה מאוד גדולה. רק עכשיו, יש את עולם האצילות, זה ככה. בריאה, יצירה, עשייה. כל אלה אגב עולמות רוחניים. ופה יש, נקרא לזה תחתית עולם העשייה. נקרא לזה גם מטריקס, הדמיה גשמית, מצטער על הכתב, עולם הצעצועים, המראה הגשמית, עולם הסימנים. פה מתחילות הנשמות בעולם הבריאה. אני אתן לכם פה עוד קצת נקודות, אבל בבקשה, אל תיקחו את זה לגשמיות. זה רק סימן. אנטי חומר רוחני. ככל שיורדים לפה, האנטי חומר נקטן, משמעותית, ויש חומר רוחני. אנטי חומר זה נקרא בעל מנת להשפיע, צורת הבורא המתראה בנברא, הצורה של האור, כפי שהיא יכולה להיות מצד ההתרשמות של הכלי, לכן זה הפוך, כי זה מייצג את ההשפעה הטהורה.
למה זה חומר? כי אנחנו נבראים, אנחנו לא מבינים מה זה צורה בלי חומר. לנו הצורה הזאת מתראה כאנטי חומר, אבל באמת היא צריכה להיות משולבת עם החומר. כרגע היא לא יכולה, לא סתם שאנטי חומר וחומר נפגשים, הם מתעיינים, כאילו חוזרים לאינסטוף. זה חכם מאוד אגב. מסתלקים מפה, כי אין לנו כרגע אפשרות לחבר בית תפחים בנושא אחד בזמן אחד. אבל זה למתקדמים אמרתי. פה יש חומר רוחני, פה יש אנטי חומר, גם מטפטף לנו קצת אנטי חומר, לפי התיקון שאנחנו עושים. לא סתם קשה להחזיק אותו במעבדה, אבל במעבדה הם לא מחזיקים את האנטי חומר הזה. הם רק מחזיקים את הסימן לאנטי חומר הזה, והם גם לא מצליחים להחזיק כי זה מסתלק. אנחנו בעולם של סימנים. רק פה זה עולם הסיבות, עולם התוצאות הרוחניות. אוקיי. התיקון הוא פה. פה אין תיקון, אני תכף אסביר. אין פה שום תיקון, זה לא קיים אפילו, זה אשליה גמורה. אשליה של חומר. עכשיו, הנשמות שנמצאות פה בעולמות האלה כל פעם עולות לפה קצת, מתקנות, חוזרות לפה. עולות, מתקנות, חוזרות לפה. גם מפה הן צריכות לעלות לפה אגב. למה אנחנו פה? כי פה אין זמן ומקום גשמיים, וזה באמת נושא מאוד מאוד עמוק. מחטא אדם הראשון נוצרה המציאות הזאת. מה המטרה שלה? לתקן לאט לאט. פה אין זמן גשמי. פה יש זמן גשמי. שם הזמן רוחני. מה זה זמן פה? סיבה ותוצאה. קודם ונמשך. אבל הקודם ונמשך ברוחני קורה בבת אחת. כמו, כביכול שאפשר לראות שהדברים הקוונטיים קורים בבת אחת, ולא בצורה של הפיזיקה הקלאסית. רק פה זה קורה מבחינה רוחנית. אז פה, אנחנו לא יכולים גם לתקן, זה דברים גדולים מדי. אבל כשאנחנו נפגשים איתם דרך המטריקס, בתשלומים, המטריקס בעצם סוג של מסננת, כמו שיש מטריקס גשמי, יש גם מטריקס רוחני. זאת אומרת, יש לו את הצד התודעתי, זה תודעה גשמית, ויש את ההקרנה הגשמית, אוקיי? אז אנחנו צריכים את שניהם. אבל בעצם, כשאנחנו פה, נותנים לנו לתקן חלקים קטנים קטנים, וזה גם שומר עלינו, וגם מאפשר לנו, איך נגיד את זה? כי באמת צדיקים, הם לא נמצאים פה הרבה, הם מטיילים בעיקר פה, אבל גם אותם מחזירים לפה, כי זה מאפשר לגרות ולעבוד על דברים רוחניים, לאט לאט, אבל האמת שהצדיקים, רוב העבודה שלהם היא פה, לא צריך להישאר פה כל החיים, רוב העבודה היא פה, כמו שרוב העבודה היא בנפש, באהבה, ולא בציור הגשמי או בגוף הגשמי. כמו שזיווג זה דבר שהוא נפשי נשמתי, הוא לא גשמי. זיווג זה לא זיווג של גוף וגוף. אפשר, אנחנו רואים אנשים עושים הרבה זיווגים והם בדיכאון ובדידות וסבל גדול. אין אור באשליה, האשליה רק מגרה אותי לנקודה פנימית. כל עוד הנקודה פנימית מהירה לי, אני גם מרגיש חיות באשליה. ברגע שזה מנותק וזה מתנתק אם אני לא עושה את העבודה שצריך, מרגישים ריקים. כי הכלי האמיתי הוא פה. פה זה כלי אשלייתי. אני צריך אותו כדי להתאמן, אבל אני לא יכול לקבל בו את האור. אני כן יכול לגרות ממנו את האור. עדיף להשתמש גם בצעצועים אמיתיים, שהם מגרים לי את התודעה הרוחנית לדבר הנכון, וזה נקרא תורה ומצוות. עכשיו אני אצטרך עוד סיור.
הרצונות של האדם מתחלקים לדומם, צומח, חי, מדבר. כמו שהמציאות הגשמית כהקרנה סמלית מתחלקת לדומם, צומח, חי, מדבר. שהדומם הוא פחות מפותח, הצומח יותר, החי יותר והמדבר יותר. זה קיים גם בעולם הרוחני. אבל שם זה ברצונות רוחניים. עכשיו, המדבר זה כנגד, אוקיי, נתחיל מלמטה. הרצון לקיום הדומם. הצומח זה רצון לעשירות, תאוות וכו'. החי זה רצון לכבוד וממשלה, שזה צעד יותר גדול באדם. וזה לא קיים בבעלי חיים באופן, זה קיים, אבל בהתקללות זה לא קיים אצלהם כעצם, כי זה הכל בתוך עצמם. אצל האדם הוא ממש רוצה לבלוע את כל העולם. מדבר זה רצון למושכלות. שזה ברמה של ההדמיה, רצון לשכל, לחקור, ללמוד מחוץ לנו, להשכיל בדברים שהם מעבר לגבולנו, זה קשור לצד הקנאה שבאדם. וזה כוח מאוד מיוחד שיש לאדם, בשונה מהבהמה. השכל שלה הוא בתוך עצמה, היא לא יוצאת מחוץ לגבולה. אבל האדם על ידי לימוד וחקירה והתפתחות יכול להשיג את כל המציאות, אפילו ברמה גשמית. על ידי השכל אנחנו לומדים דברים מחוץ לנו, מעבר אלינו. אם נדייק, יש לאדם את כוח, אם נפרט את המדבר, אז יש לאדם את כוח השכל והדמיון. שזה היכולת לצאת מעבר לזמן, וזה היכולת לצאת מעבר למקום. כמו שאני יכול, הדמיון זה לא הדמיון של המלשון שהדבר מדומיין, לא הכוונה לזה. או לאשליה. זה דמיון אשלייתי, זה עניין אחר. כשמדברים בנפש, דמיון זה נקרא, אני רואה שפספשתי משהו בהקלטה, אז אני אסביר שוב. הרצון של האדם מתחלק לדומם, צומח, חי, מדבר. דומם זה הרצון לקיום, לחיות. צומח זה הרצון לעשירות, לתאוות. חי זה הרצון לכבוד בממשלה, זה רצון יותר מפותח. מדבר זה רצון למושכלות. המושכלות זה צד מיוחד שקיים באדם, שהוא יכול גם לצאת, זה נובע מהקנאה, קנאת סופרים, שהוא יכול לצאת מעבר לגבולו, להשיג דברים מחוץ לו, לחקור את כל המציאות. וזה צעד מיוחד שיש לאדם. זה גם מתפרט לצד השכל והדמיון. עכשיו, דמיון לא הכוונה לדמיון גשמי של האשליה הגשמית. אין הכוונה לזה. דמיון הכוונה לדמיון הרוחני שבאדם. למה זה נקרא דמיון? כתוב הוא ביד נביאים אדמה. היות והדמיון זה הכלי לתפיסת המציאות. שוב, יש דמיון של המטריקס, זה נקרא אשליה. זה דבר, וזה גם דמיון, כי בעצם המוח המדמה שבאדם מייצר את זה. אשליה. אבל יש דמיון ביד נביאים אדמה, זה הדמיון הרוחני. אני רואה שפספשתי משהו בהקלטה, אז אני אסביר שוב. הרצון של האדם מתחלק לדומם, צומח, חי, מדבר. דומם זה הרצון לקיום, לחיות. צומח זה הרצון לעשירות, לתאוות. חי זה הרצון לכבוד בממשלה, זה רצון יותר מפותח. מדבר זה רצון למושכלות. המושכלות זה צד מיוחד שקיים באדם, שהוא יכול גם לצאת, זה נובע מהקנאה, קנאת סופרים, שהוא יכול לצאת מעבר לגבולו, להשיג דברים מחוץ לו,
לחקור את כל המציאות, וזה צעד מיוחד שיש לאדם. זה גם מתפרט לצד השכל והדמיון. עכשיו, דמיון לא הכוונה לדמיון גשמי של האשליה הגשמית. אין הכוונה לזה. דמיון הכוונה לדמיון הרוחני שבאדם. למה זה נקרא דמיון? כתוב הוא ביד נביאים אדמה. היות והדמיון זה הכלי לתפיסת המציאות. שוב, יש דמיון של המטריקס, זה נקרא אשליה. זה דבר, וזה גם דמיון כי בעצם המוח המדמה שבאדם מייצר את זה. אשליה. אבל יש דמיון ביד נביאים אדמה, זה הדמיון הרוחני. זה הכלי לתפיסת המציאות. לפי הדמיון הרוחני של האדם, זה המציאות שמקורנת לו בתודעה הרוחנית. לכן מי שיש לו רק דמיון גשמי, אז הוא משיג רק את הגשמיות. ככל שהאדם עולה, אז הוא מתפתח. עכשיו, יש את הרצונות האלה כמו שאנחנו מכירים אותם בגשמיות, אבל הם פירורים מאוד קטנים. מקבלים מהם רק נקודה קטנה, קצת מושכלות, קצת זה, כמה אתה כבר יכול ללמוד ב-70 שנה, כמה אתה כבר יכול להשיג, כמה תאוות אתה יכול לקבל, כמה בניינים אתה יכול להשיג, מה זה עזור לך בחיים. אבל זה עולם הסמלים, הוא מאפשר לנו מפגש ראשוני. ככל שאדם עולה יותר בתודעה הרוחנית, וזה כלי אשלייתי אמרנו. זה גם כנגד אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. זה גם כנגד אכלות, לבושים, מלאכים ובני אדם, נשמות. למה המלאכים בעולם היצירה? ראשם בבריאה. לכן, ככל שאדם בעצם עושה יותר עבודה, אז הוא עולה לפה, נותנים לו, פותחים לו מפה לראות, מתקן פה ואז מחזירים אותו לפה. עכשיו אנחנו נעים מפה לפה, מפה לפה, אנחנו זה מי שעושה עבודה רוחנית. מי שהוא רק גשמי, הוא בכלל לא רואה את זה. לא נותנים לו בכלל לגשת לזה. הוא נמצא רק באשליה הגשמית, כי הוא לא יכול להכיל יותר. איך הוא יוכל להכיל דברים כאלה גבוהים, שעל כוס קפה הוא לא יכול לכוון, על אהבת הזולת פשוטה הוא לא יכול. אבל כשהוא עובר את מה שהוא צריך לעשות, פותחים לו. עכשיו צדיקים מטיילים פה כל הזמן, הם בני בית. אנחנו, במדרגות שלנו, כשעושים עבודה אמיתית, מעלים אותנו לפה לשעתו, ואז מחזירים אותנו לתפיסה החיצונית. נותנים לנו רגשות מפה, ואז מחזירים אותנו. עכשיו, כשאדם עושה עבודה רוחנית בעצם, שורש נשמה שלו נמצא פה. אז כל פעם נותנים לו חלק, רגש, תודעה, מתוך העולם הרוחני שלו. והוא צריך גם את ההיכלות, גם את הלבושים, גם את המלאכים, גם את הנשמות. אלה כוחות, תודעה, שמסייעים לנשמה להשלים את עצמה. ממש עוזרים לה, מבחינה רוחנית. אלה כוחות מעבר לזמן ומקום. יכול להיות שיש להם פה התבטאות, כמו כישרונות, כמו המון דברים, אבל העיקר הכוחות האלה נמצאים בעולם הרוחני. ואנחנו רוצים אותם פה, פה לא מעניין אותם, פה זה אשליה. אנחנו לא מנסים לקחת מפה כדי להקרין לפה. ממש לא. עכשיו, על ידי סמים למשל, שהם מייצגים גם קצת של טומאה, האדם מצליח כאילו קצת לקפוץ לפה, לראות מפה, אבל בצורה לא חוקית. למה? כי הוא לא עלה במדרגות של השכל הישר, של הזירענפין, של התבונה האלוקית, של השתוות הצורה, שזה נקרא מדרגות. ואז בגלל שהוא רואה את זה, אני מדבר על סמים קשים, אבל הוא לא שילם על זה, אז הוא נוחת קשה פה, ואו שהוא פוגם בתודעה שלו, או שהוא אפילו פוגם במוח שלו הגשמי. עכשיו, אם זה אדם שיודע לעשות ניקוי רעלים ולהחזיק את התודעה איכשהו, או יש לו מערכת עצבים טובה כמו האינדיאנים, מה קורה איתו?
מה המצב של האדם הזה? הוא שומר קצת יותר על התודעה הגשמית, על המוח הגשמי, אבל התודעה הרוחנית שלו ניזוקה. התפיסת מציאות שלו מתוותת, ורואים את זה על הרבה מתקשרים שהם נזרים בסמים. אמרתי, גם העובדי עבודה זרה היו נזרים בהרבה סמים כדי להגיע לנבואות של טומאה, וזה קיים, אני לא מכחיש את זה, אבל זה עובר כל כך הרבה עיוותים, ויש שיעור שדיברתי על זה, תקשור אמיתי או שקרי, כדאי לראות את זה שמה. אבל זה עובר כל כך הרבה עיוותים במציאות, שזה מעוות לגמרי את התמונה. לכן צריך מאוד להיזהר, לעלות לפה בצורה של טומאה, בצורה של חוכמה בלי חסדים, לא דרך השכל הישר. יש מאמר שנקרא פניני החוכמה קבלה מעשית, הרחבתי בזה שמה, על בלק ובלעם ועל כוחות של הרי החושך, מה מנסים בטומאה לעשות. לכן הסמים נותנים לאדם להציץ לפה, לא לפה, זה אי אפשר, לרוב האנשים לא. יש הגנות נגד הדברים האלה, פרסאות, מנגנונים של הגנה, אבל הסמים כן נותנים להציץ לזה, ואז נוכנים ושוברים את הכלי. וזה דרך שהיא פסולה, שאסור להשתמש בה. אבל על ידי נבואה, השגה ורוח הקודש, אנחנו בעצם עולים לעולם הרוחני, וככל שקונים פה השתוות צורה, נותנים לנו לקלוט מפה. קניתי עוד יותר השתוות צורה, אני קולט יותר מפה. עד שאני עולה בקביעות לפה. זה נקרא נפש דעשייה. זו מדרגה מאוד גבוהה. למרות שזה לכאורה עולם התחתון, זו מדרגה מאוד מאוד גבוהה. ואז אחרי שקניתי את כל עולם העשייה, אני קונה את עולם היצירה. ואז, כשאני עוד פה, אני עולה פה בחלקים, עולה פה בחלקים לשעתו, ואז אני קונה את בריאה. כשאני מגיע לפה, אני לא משיג את עולם האצילות מצד עצמו, כי זה דבר שהוא איו וחיו וגורמי אחד באון. זה כמו אלוקות גמורה, אין לי השגה בזה. אבל יש לי השגה בזה מצד מה שבריאה, יצירה, עשייה, תופסים אותו. ולזה, לעתיד לו והוא יתפשט לגמרי, עד לעולם העשייה, זה נקרא וירדו רגליו על הר הזיתים, בעזרת השם. וגם הצילות עולה, הכל במסגרת ביה, כי פה הנשמות, וזה מציאות שהיא שייכת לעליון, היא מוסתרת ממני. שייכת לעליון הכוונה, מה שהעליון פועל כלפי תת המודע שלי. כי יש צדדים שהם לא קשורים אליי, שהם באים מלמעלה. אני משיג מאיפה שאני שותף, וזה פה, פה זה השורש, עולם הבריאה. אבל במסגרת ביה, שעולים להצילות, עולם ההצילות עולה לאק, ואק עולה לאינסוף, אז זה כבר חומר למתקדמי, ואז בעצם עולים מעלה-מעלה. עכשיו, תבינו שצדיקים הם לא לגמרי פה. אפילו לא צדיקים, אפילו בינונים, שזה כנגד עולם היצירה. רוב הזמן הם פה, הם בעולם רוחני בכלל, לא אכפת להם מה קורה פה. אבל הם עדיין קשורים לפה, למה? כי המציאות של המטריקס, של הזמן והמקום, מאפשרת לי לתקן את מה שיש פה בחלקים. אבל צדיקים גדולים מגיעים לשלב שהם בכלל לא צריכים את הזמן ומקום. הם בכלל לא פה כבר בשבילם, אלא בשבילנו. אבל אנחנו, זה לא רלוונטי לנו. אנחנו במציאות שאנחנו נעים מפה לפה, וכל פעם לוקחים חומרי גלם לתקן, עוד לתקן, עוד לתקן. ומה זה לתקן? רק שנייה. מה זה לתקן? להגיע להשתוות הצורה. לקחת את הרצון לקבל, לפעול עליו מסך, יראת שמיים, אהבה, ואז נותנים לנו עוד מדרגה. למשל, נגיד שזה כלי. קפה שחור, אבל לא משנה. אז אני מרגיש ממנו את הגשמיות, טעם כזה, ריח כזה, זה לא משתנה. אפשר להוסיף 10 כפיות סוכר, 100 כפיות סוכר, זה לא יעזור. אגב, מי שנקי הוא כפית סוכר מרגיש יותר טעים אפילו. עכשיו, נגיד אני בתודעה רוחנית, אותו כוס בעולם הסמלים, במטריקס, היא לא משתנה, היא אותה דבר. כמו שאמרתי, עוד סוכר, פחות סוכר, לא, אין לזה שום משמעות. אבל היות ואני בתודעה רוחנית, אז דרך זה, או תחשבו שזה תפילין, זה לא משנה, כי הם גם שחורות,
אני מגרה בתודעה הרוחנית שלי משהו אחר לגמרי. על פי הכלי דדמיון הרוחני שלי, והזמן הרוחני שלי, שזה ההתחדשות, צורה שלי, יכולת התנועה והטיול שלי בעולמות העליונים. אז אותו סמל, הוא בכלל מגרה בי עולם שלם בתוכי. אבל אם אני בתחתית עולם העשייה, אז הוא מגרה בי נגיד 10 גרם רוחניים. עליתי לעולם העשייה הרוחני, זה מגרה בי קילו רוחני, קילו מסה אחרת לגמרי, של רגשות ועוצמות. אולי כמשל, היות והתפיסה הגשמית כל כך סוגרת אותנו, נגיד, תיקחו את הרגעים הטובים שיהיו לכם במשך השבוע. רגע ביום ראשון, ביום שני, שלישי, רביעי. עכשיו ביום שבת, נגיד שיהיה לכם את היכולת להרגיש את כל הרגעים האלה בפעם אחת באותו כלי. אז זה דבר מאוד עוצמתי. מה שהרגשתי, קצת אהבה לאשתי כל יום ורוב הזמן רבתי איתה, פתאום בשבת קיבלתי את כל הרגשות של האהבה. אז מכלי כזה, נהיה לי כלי כזה, הרגשה עוצמתית. עכשיו בגשמיות אני לא יכול לעשות את זה, מה אני אקח סמים, אקח חומרים להגביר את התאווה, את היחסי אישות. זה אותו איכות של חיצוניות, זה לא יוסיף לי. כמו שאמרתי, עוד כפית סוכר, עוד שתי כפיות, אין לזה משמעות. אבל אם הנפש הפנימית, האהבה, שהיא לא מוגבלת, היא תהיה עוצמתית וחזקה באותו רגע, אז פתאום מכלי כזה, הנפשתי ברגש ובאהבה ובתודעה כלי כזה. זה מציאות אחרת לגמרי. ואם עליתי מדרגה רוחנית, פתאום היה לי כלי כזה וכלי כזה, ותחשבו כמה כלים יש, זה אפילו לא נתפס. אבל מקבלים אותם על פי התארה הרוחנית. לכן עיקר המטרה שלנו זה לעלות לעולם הרוחני, זה נקרא גם עליית עולמות. זה גם הרבה קורה בחגים והמועדים והשבתות. ואנחנו חוזרים למציאות הגשמית, אין מבחינה רוחנית, זה נקרא עולם העשייה, או בחינת העשייה של אותו עולם, לקחת משם רצונות לתקן, ובמטריקס זה מתבטא בזה שמחזירים אותנו ליום יום, להתמודדות עם הדברים הרגילים, כדי לאתגר אותנו להמשיך לעשות עבודה פנימית. ואנחנו חיים במקביל בכל העולמות האלה, רק מי שמאוד גשמי או מאוד נופל לעולם הזה, אז הוא חי רוב הזמן רק את המטריקס, ומדי פעם כמציץ מן החרקים הוא טיפ טיפה מרגיש את התודעה הרוחנית. על ככל שהוא יתחבר לנקודה שבלב שלו, לפנימיות שבו, שזה על ידי עבודה פנימית, אז הוא גם ירגיש יותר את העולם הרוחני. רוב בני העולם לא מרגישים את זה אגב, אבל בדור הזה זה יותר חזק. זה מתפשט ועולה. אבל כמו שאמרתי ואני חוזר על זה שוב, פותחים לאדם לפי התארה שלו. רוב העולם הוא לא עובר את התחתית עולם העשייה. או שהוא מאוד קרוב לגבול, ואז הוא מרגיש רגשות מאוד גבוהות וחזקות ועצומים, אבל זה כלום ביחס לעולם הרוחני. אבל לא יכולים לתת לו. אין לו כלי רוחני, זאת אומרת, יש לו, אבל לכולנו יש, אבל אם אנחנו לא מחוברים לזה או מודעים לזה, אז כאילו זה לא קיים לנו. ואז אנחנו בכלל לא יודעים מה שאנחנו לא יודעים, עד כדי כך. עכשיו, יש עוד עניין שאדם עולה בדרגה רוחנית, נותנים לו את הפוטנציאל של המדרגה הבאה, כדי, זה גם מה שמקשר בין עליון לתחתון, הדרום המעלות. נותנים לו את הפוטנציאל של המדרגה הבאה. עכשיו, הרבה חוזרים בתשובה, או חוזרים בתודעה, או מה שתרצו, בהתחלה מרגישים התלהבות מאוד מאוד גדולה. כל החיים הם ראו רק את הגשמיות, רק את החיצוניות, פתאום מרגישים עולם רוחני, רגשות עצומים, דברים מדהימים. וזה מחזיק להם 3-5 שנים, זה לא סתם אגב, כנגד כלים מסוימים, גלגלת הביניים ואחת, אבל זה לא רק זמן גשמי, ואז זה מסתלק להם, ואז הם מאוד מבולבלים. למה זה קורה? כי נתנו לאדם לטעום, אבל עכשיו רוצים לקדם אותו, לקחו לו את מה שיש לו, מה זה לקחו? הסתירו לו, כדי שהמשיך להתקדם קדימה. לכן, נסכם את השיעור, האדם הוא ישות אלוקית, תודעה רוחנית, נשמה, הוא לא הגוף הגשמי, הוא לא המטריקס,
עם זאת הוא חייב את האשליה הגשמית, כי היא מאפשרת לו להתאמן בחלקים לאט לאט, ולתקן על סדר המדרגה, ולעלות גם בצורה מבוקרת לעולמות העליונים. בעצם התודעה הגשמית היא טובה, היא שומרת על האדם. עד כדי כך, שאומנם אין הרבה תענוג בגשמיות, אבל באופן רגיל אפשר להרגיש הרבה סבל בגשמיות. ועשו את זה בחוכמה נפלאה. כי אם זה לא היה ככה, היינו נפטרים ומזלזלים בתודעה הגשמית ומפקירים אותה. כי היא באמת לא מעניינת. אבל אז גם לא היינו יכולים לעבוד רוחנית, כי אנחנו חייבים את הגירוי הגשמי הזה. אז עשו גם מנגנונים של תענוג ומכאוב. תענוג לא כזה גדול, אבל המכאוב הוא די רציני. או שהתענוג גדול למי שתינוק, וזה גם סוג של שמירה שהתפתח, כדי שלא נפגום בתודעה הגשמית. אם כי רואים, היות והעיקר זה הנשמה, אז האדם מעדיף לפעמים חס ושלום מוות גשמי, כדי לברוח ממוות רוחני נפשי, שנקרא דיכאון, בדידות ונפרדות. כי באמת הנפש היא הדבר האמיתי. לכן, האדם מחולק לדומם, צומח חי מדבר, דומם כנגד הרצון לקיום, צומח כנגד הרצון לתאוות ואושר והתפתחות מעבר למקומו, אבל זה עדיין בתוך מקומו, כי זה במסגרת הרצון הקיומי. לאחר מכן זה מדרגת החי, זה תאוות אנושיות, כבוד, ממשלה, זה דברים שהם הרבה יותר גדולים, אבל הם גם נגמרים, ויש את הצד של האדם, שזה הרצון למושכלות מעבר לזמן ומקום, זה גם קיים במוח הגשמי, שהאדם יכול לחקור על כל המציאות, לצאת מהזמן, לצאת מהמקום, לחשוב על הירח, לחקור את הירח, להבין דברים שהם מעבר אליו, את האטומים, את הקוסמוס, דברים מדהימים, שמעבר כאילו לארבע עמות שלו, אבל זה רק סימן ענף מהשכל הרוחני והדמיון הרוחני, שזה נקרא בינה וחוכמה, שהם מאפשרים לאדם לצאת, או מלכות שעלתה לבינה וזירה, תלוי מאיפה מסתכלים, הם מאפשרים לאדם לצאת לגמרי מהדמיון הגשמי ומהזמן הגשמי ולנוע בעולמות הרוחניים. אבל זה כל אחד משיג את זה על פי הדרגה שלו. והאדם נע בין התאווה, הקנאה, הכבוד, לפי מה שהוא מתפתח. אמרנו שעיקר הרצון לקבל האמיתי הוא ברוחניות, כי העולם הגשמי הוא עולם חולף, כצל חולף, עובר ואיננו. אבל מתאמנים דרך הצל הזה, אז שאדם באמת מתחיל להתפתח, הוא מתאמן דרך העולם הרוחני, שם החומרי גלם האמיתיים, לא במטריקס, בכלל לא. אבל רק יפתחו לו את זה שהוא יהיה במדרגה. וזה הסגולה הגדולה של הגשמיות, והתורה ומצוות בגשמיות, שמאפשרים להתאמן לאט לאט. אגב, חייב לקיים מצוות בגשמיות ממש. זה בסדר לעשות את זה בחלקים, או בתשלומים, או כל אחד לפי ההתפתחות שלו. אבל התורה ומצוות הם הצינורות של המטריקס לעולם הרוחני. בלעדיהם אני לא יכול לעלות. רק לקיים אותם מבחוץ זה לא מספיק. אבל בלי לקיים אותם אין לי את הצינור. לכן התורה ומצוות זה לא רק שאתה מגיע ורק שאתה רוחני. אלו שאומרים אני לא דתי, אני תודעתי, זה לא נכון. חייב לקיים את כל המצוות. מי שלא שומר שבת וכל היום לומד זוהר, אז זה בסדר גמור להתחיל ככה, אבל אי אפשר להתקדם ככה, רק ככה. זה טעות חמורה, אלה שמנתקים את הקבלה מהמצוות. חמור מאוד, טעות גדולה ביותר. אסור לעשות את זה. לכן, בעזרת השם, חשוב להבין שצריך לקיים את כל המצוות. הם כנגד רמח מצוות עשה, שעשה לא תעשה, כנגד ממש האיברים של האדם, שהאיברים של האדם הם גם בדמיון לעולם הרוחני. כל מצווה כנגד דבר מסוים. זה התפילין, השבת, זה חוכמה מטורפת, כי זה הכל מגרה את התודעה הרוחנית להתחבר לעולם העליון. הכשרות, דברים, הרחבתי על זה בשיעורים המתאימים. אז תדעו, לא כמו אלה שאומרים, כדי לא להפחיד אנשים, לא צריך מצוות, ואהבת לך כמוך זה מספיק, זה גם ישו אמר. זה נכון שאהבת לך כמוך זה פיקוח נפש וחשוב לאין שיעור, אבל זה לא לבד. צריך גם מצוות בן אדם למקום. צריך את כל המערכת, אבל כל אחד לפי ההתפתחות שלו. אבל אדם שבאמת עושה עבודה, הוא לבד יראה שהוא חייב את המצוות כדי להתקדם. אבל לעשות רק את המצווה מבחוץ, חס ושלום, זה לא מספיק. אלא היא באה כדי לגרות את התודעה הרוחנית. אבל אם אני לומד רק גמרא, רק הלכה, ונשאר שם כל החיים,
אז אני בכלל נשאר במטריקס, אני לא עולה לתודעה הרוחנית. על זה אומרים המקובלים שחייב ללמוד קבלה, אדם לא נברא אלא ללמוד קבלה, או אלה שעושים את התורה היבשה, כי הם משחקים כל היום במטריקס ולא עולים מעלה מעלה, וצריך מאוד מאוד להיזהר מזה. לכן החכם עיניו בראשו, דהיינו בתכלית, בפנימיות, מקיים מצוות, כל אחד שוב בקצב שלו, מותר גם להתחיל ללמוד קבלה בלי מצוות, כתוב אמור שבמחזיר עולם מוטב, זה בסדר, אבל לדעת את האמת, שכדי להתקדם צריך מצוות, ולפחות כשרות, טהרת המשפחה, שבת, ואהבת לך כמוך, זה נגיד היסודות, ומהם כל אחד יתאפס לפי היכולת שלו. אבל רק לקיים מצוות זה לא מספיק, קיימנו את כל המצוות בגלגול הקודם, אפילו התגרשתם, הייתם פה 100 פעם, 100 גלגולים. רגע, אבל כתוב שאדם מתגלגל רק 3 פעמים. צריך להבין מה אריזל אומר, צריך להבין מה זה ג' קווים, הלכה למעשה, כמו שאומר הזוהר, אנחנו מתגלגלים מאות פעמים, עד שנשיג את סודות התורה. מה זה סודות התורה? הכלים הרוחניים והאור שממלא אותם, שנמצא בעולם הרוחני, מה שדיברנו. אוקיי, אני צריך לסיים, לצערי, זמני קצר, לא רציתי לדחות את השיעור, אז היה חשוב לי להעביר אותו, לצערי לא הספקתי להכין אותו, אלא אלתרתי ככה דיבורים, אז אני אשמח לפידבק בתגובות, אבל בעזרת השם נעשה ונצליח. תודה רבה, שיהיה בהצלחה, בהמשך יהיה עוד שיעור, ובעזרת השם נעשה ונצליח, ונעלה מעלה-מעלה למדרגות הרוחניות המצפות לנו, ונקיים את מחשבת הבריאה. אמן ואמן, תודה רבה לכולם.